אני הולך להגיד עכשיו משהו שהוא יכול להתפרש לא טוב, אז אני אבהיר את עצמי מיד אחרי שאני אגיד אותו, אבל אני מקווה שה-7 באוקטובר הולך לכאוב לנו עוד הרבה מאוד זמן. זה wake-up call לישראל, לפעול, לשפר את מעמדה הבינלאומי, כי אנחנו צריכים להיות במצב הכי טוב שאנחנו יכולים להיות בו, לפני שאירופה נכבשת. בוא נאמר את זה ככה. הפליטים? הפליטים, כן. מה שנקרא הפלישה האסלאמית השלישית לאירופה. נכון? למה אין להם שום בעיה להקריב עשרות אלפי וגם מאות אלפי אזרחים, אם הם יהיו צריכים? כי הם ניצחו כך או כך. הם או ניצחו את הכופר הציוני, או הלכו לגן עדן. הם שהידים הילדים האלה שמתים מתחת להריסות. בדיוק. אוקיי, הם מנצחים ככה או ככה. בדיוק. הם לא ישחררו את כל החטופים בחיים. הם לא עשו את זה. אין להם... טוב, אני לא חושב שאני צריך להרחיב. לא, ברור. ושוב, אני אומר את זה בתור מישהו שמכיר חטופים. ברור. מה זה עם? מה זה קבוצה? רגע, אתה אינטרסנט או שאתה אידיאליסט? כי אולי יבוא, נגיד, יוסיאן, וכאן יוסיאן יכול לתפוס אותו. יכול לבוא יוסיאן ולהגיד לו, מר חצרוני. יש אידיאלים. אתה, הנה טיפ, יוסיאן, אם אתה מקשיב. אתה... הוא מקשיב. יפה. לעשות את הדברים מה אני חושב, מה שאני מבין של העמדות שלו. אני לא רוצה להגיד אלה העמדות שלו, זה מה שאני מבין. האורח שלי היום הוא דורן שפריר. דורן הוא המוח מאחורי ערוץ התוכן המצליח, הדרך הקלה, והוא משיק בימים אלו ספר נהדר, שנקרא תולדות המחשבה האנושית. מה שלומך, דורן? בסדר גמור, תודה רבה שהזמנת אותי. לא הבאת את הספר, אני גם, שלחת לי אותו. אני לא הבאתי את הספר. חשבתי שהוא יהיה פה, נוכל להציג אותו. לא צריך, אבל האמת שראיתי כבר, פחות משבוע מההשקה, והוא כבר בעצם רב מחר בתחום עיון, מספר 1 באתר עברית, שזה לדעתי אתר הספרים הדיגיטלי המוביל בארץ, אז בינתיים אני מרוצה, ואני שמח שאני יכול לתת עוד ערך לאנשים, וזו בסופו של דבר גם הייתה המטרה שלשמה כתבתי את הספר. איזה יופי, אתה לא מכמה בקשות קיבלתי לארח אותך. וואלה, איזה כיף. כן, אנשים שאוהבים להיכנס לעומקם של דברים, מוצאים את הדרך הקלה כאחלה אמצעי לעומק. תראה, המטרה היא להיכנס לעומק, אבל שזה ירגיש רדוד. כלומר... נגיש. בדיוק. זה לא בדיוק רדוד, אבל כן, שזה ייכנס לעומק וזה עדיין לא יהיה קשה. כן. והאמת שאולי אתה מקבל בקשות כי אתה פה... כן, טוב, אתה מוקף, אתה ההאב בעצם של כל התנועה. האינטלקטואלים. נקרא לזה ככה עכשיו. אבל כן, הכל בסוף מתנקז אליך. אני חושב שזה גם תפקיד חזק של פודקסטרים בסופו של דבר, זה יתרון. כן. זה כיף, נשמע כיף. כן, כיף לשמוע שאתה חושב ככה. אבל כן, אני באמת חושב שעשית עכשיו את הסרטון אתמול, נראה לי, העלית אותו עם הפתרון הקל של כאילו לדרך המחשבה של הפלסטינים. נכון. מה שאני בעצם עשיתי בסרטון הזה, שאני מניח שאתמול זה כבר לא האתמול של מי שיצפס. נכון, של מי שיאזין. כן, יצפס לשיאזין. כן. אז אני בעצם העליתי סרטון, קצת מוזר לקרוא לזה סרטון, כי בסרטון יש קונוטציה של קטן, אבל זה סרטון של 36 דקות. כן. שמה שהוא עושה, הוא בעצם מספר את הסיפור של הערבים הפלסטינים, מה שנקרא, מנקודת המבט שלהם, ואני ניסיתי לספר את הסיפור בצורה הכי מחמיאה להם שאני יכול, אוקיי? זה אומר, בלי דת, כי מבחינתי הטיעון הדתי האסלאמי הוא לא דרך חזקה להציג את הטיעון, אז זה נכון שאולי הרבה מהם מאמינים בו, אבל אני לא הולך להציג את זה ככה, כי אני מנסה להציג את זה בצורה שלי נראית הכי משכנעת. כן. נכון? אז... המונח סטילמן. בדיוק, סטילמן, מה שנקרא לעשות איש פלדה, להבדיל מאיש קש. אנחנו, הבעיה שלנו, לא רק שלנו, של כולם, שאנחנו שומעים או את ארגוני השמאל הרדיקליים, או כל הארגונים הפרו-פלסטינים מדברים, אז אנחנו מציגים את הדברים שהם אומרים כמה שנקרא איש קש, נכון? שזה ההפך מסטילמן, ההפך מאיש פלדה. אני רוצה לנצח אותם במיטבם, לא שהם חלשים ושיכורים. ג'ורדן פיטרסון, שאני יודע שאתה מכיר, נכון? כמובן. בספר זיהיתי את זה בקין והבל, שאני אשמח שנגע בזה, אבל לפני זה, יש לו משפט שהוא אומר ממש, שהוא מסביר שמה שאתה אומר עכשיו זה הדרך הכי טובה לנהל שיחה בתוך מערכת יחסים.
זאת אומרת, אם אתה רוצה לרד לסוף הדעת באמת של הבן אדם שעומד מולך, זה הדרך הכי טובה לנהל כל מערכת יחסים שהיא. אז כמובן, מה שעשית פה הוא מהלך חכם, בשביל להבין אותם עד הסוף, בוא תיתן להם את הטיעון הכי חזק שאתה מצליח. נכון, אז בגדול הטיעון, המחשבה, הפסיכולוגיה, אם תרצה, הפלסטינית. אני אגיד פלסטינית, אני יודע שהרבה בתגובות יגידו, למה אתה אומר פלסטינית, אין דבר כזה פלסטיני. כן. אני מתכוון לערבים שהיו באזור הגיאוגרפי שנקרא תחת המנדט הבריטי על פלסטינה בשנים מסוימות, בסדר? כן. אם אתם כואב לכם שאני אומר פלסטיני, ותדעו שלזה אני מתכוון, בסדר? הפסיכולוגיה הפלסטינית היא אומרת, התמה, אוקיי? זו תמה של להיות קורבן. עכשיו, לנו זה נשמע כזה, אין לכם משהו לעשות, משהו יותר טוב לעשות בחיים חוץ מלהיות קורבנות. אבל התמה זה להיות קורבן. וברגע שנבין שהם, בכל דבר מבחינתם הם קורבנות, אוקיי? הם קורבנות של המעצמות הקולוניאליות, שזה בריטניה צרפת, נכון? שהם מבחינתם אלה שקידמו את הציונות, אז עזוב את זה שישראל, לא ישראל עוד, אבל הארגונים הציוניים באיזשהו שלב ראו בבריטים כאויבים אחרי הספר הלבן, כן? אבל ישראל כמובן מגובה על ידי המעצמות האימפריאליסטיות, המערביות. צרת בלפור. כן, כשזה לא בריטניה וצרפת, כמו שזה היה לפני הקמת המדינה, או בזמן משבר סואץ, אז זה כמובן ארצות הברית, שהיא עכשיו האימפריה הקולוניאליסטית המערבית, וזה היה גם רוסיה, אוקיי? בעלייה הראשונה למשל, אז היהודים הם רוסים, נכון? הם רוסים, והם רוסים שנכנסים לתוך האימפריה העות'מאנית. מה הסטטוס בין האימפריה העות'מאנית לבין האימפריה הרוסית? אויבות מרות, כן? האימפריה העות'מאנית יושבת על מיצרי הבוספורוס, ויכולה בהורדת ידית לשתק את השוק הרוסי, שזה אגב מה שקרה גם במלחמת העולם הראשונה. והרוסים בעצם טוענים שהם היורשים הנכונים של רומא, מה שאומר שהם צריכים לכבוש את קונסטנטינופול, והעות'מאנים מצידם רואים בעצמם, אגב, בתור היורשים של רומא. כן? אגב, זה משהו שהפתיע אותי. הטורקים בונים קייס שהם היורשים של רומא. אוקיי? בונים בזמן הזה? אני בטוח שיש תנועות שיגידו את זה גם היום. אתה אומר, יש דרך להצדיק את הקו הזה. כן, כי הרי מהי האימפריה הרומאית האחרונה שהייתה קיימת? מה שאנחנו קוראים האימפריה הביזנטית, נכון? הם לא קראו לעצמם ביזנטים, הם קראו לעצמם רומאים, למרות שהם דיברו יוונית, נכון? מה הבירה שלהם והעיר החשובה ביותר שלהם? קונסטנטינופול? נכון, מה שנקרא קושטא אצל היהודים. כן. שהיא עד היום העיר הגדולה באירופה, אגב. קונסטנטינופול שהיום איסטנבול, נכון? היא המייצג של רומא, היא מושבו של קיסר רומא, והסולטן העות'מאני, נכון, אני לא יודע, יצא לך לראות את הסדרה משחקי הכס, או לקרוא את הספרים. בוודאי. יפה, אז נכון, תמיד מקריאים טייטלים, מתי שהלורד מגיע, אז הוא המלך של זה וזה, והדוכס של זה וזה. הראשון, השני, and protector of the realm, אוקיי? אז גם הסולטן העות'מאני הוא הסולטן של זה, וקיסר האימפריה הרומית, כי הוא כבש את קונסטנטינופול. וואו. אוקיי? כן. לזה אבל הגעת מתוך ההצדקה של אומות העולם ליהודים, ועל השם פלסטינאים, שאתה כאילו לא... ברחת. אבל כן, זה פשוט, זה להראות שתמיד יש כוח אימפריאלי ששולח את היהודים, מבחינת הנרטיב הערבי, אוקיי? העלייה הראשונה זה רוסים. כן. עזוב את זה שעשו להם בכלל פוגרומים, אוקיי? אבל הם רוסים, אוקיי? אחר כך מה זה? זה גוף קולוניאליסטי שמגובה על ידי הבריטים, אימפריה אחרת, כן. אוקיי? אחר כך מה זה? זה, עזוב את זה שהבריטים הפסיקו לגבות אותם באיזשהו שלב, נכון? אבל זה אחר כך הופך לגוף שמגובה על ידי האמריקאים. תמיד יש גיבוי של מעצמה כלשהי, אימפריאליסטית, ואנחנו הערבים המסכנים. והעולם המוסלמי והערבים האחרים מפקירים אותנו, שזה גם מי שצפה בסרטון שהעליתי על הנרטיב הפלסטיני. זה גם תמה בולטת. אנחנו מופקרים, העולם הערבי הוא בעצם מורכב מבובות, כן. נכון? מה זה שליט מצרים? זה דיקטטור, כן. בובה שנתמך על ידי המערב. כן. כנל... פיון כזה, כן. כן, פיון שהם שמו כי זה. ואם תהיה דמוקרטיה שם, מה יקרה?
האסלאמיזם כמובן יעלה. כנ"ל ערב הסעודית, אוקיי? כן. כנ"ל ירדן, מי התקין את שושלת המלוכה הירדנית, הבריטים, כמובן. כנ"ל, זהו, אז סוריה, אפשר להגיד שהיא קצת יוצאת מן הכלל, אבל היא לא מספיק חזקה. ועיראק קרסה, אוקיי? וזה מה שהופך את איראן לכל כך מיוחדת. וזו גם הסיבה שאפשר לשתף פעולה עם איראן. וזו גם הסיבה שהמהפכה האסלאמית של איראן, למרות שהיא כביכול שיעית, היא כל כך חשובה גם עבור העולם הסוני, נכון? כן. כי אתה מראה שאתה יכול להתקין שלטון אסלאמי, שהוא עוין כלפי המערב, הוא לא בובה, כן. נכון? את זה אני חושב שכולם יבינו. שכאילו אנשים, פייגלין היה פה ואומר את זה, שמעתי אותו עכשיו ב-BBC בראיון, המראיין שואל אותו, מה עושים עם הפלסטינים בעזה? והוא אומר לו, אין פלסטינים. והם מדברים על זה הרבה זמן, ואני מכיר את הטיעון. את זה הצלחת להפריך לי, שכאילו... עם יוסוף, אז כן, אוקיי. בדיוק. אמרת שכאילו גם, אם אתה אומר שאין דבר כזה פלסטינים, אז אתה טוען גם שאין דבר כזה ציונות, כי זה מאותו קונטקסט. אוקיי, אז אני אנסה לעשות רגע סדר, ואז תגיד לי אם אני הבנתי אותך נכון, וגם לטובת המאזינים. לגמרי, אוקיי? אתה מדבר על זה שהפלסטינים זו כאילו תנועה שקמה, אנחנו מאשימים את הפלסטינים שזו תנועה שקמה נטו כאנטית לציונות. כן. שאין להם היא לא קיום עומדת שהוא בפני לא עצמה, לציונות. כן. יפה. ואז הם יכולים לטעון כנגד, הם אומרים, רגע, אבל הציונות זו תנועה שקמה רק קונטרה לאנטישמיות. כן, אז אין הבדל. אז אין ציונים? מה זה אומר? האמת שדווקא בנושא הזה יש עוד קייס, שאני אעשה עוד יותר סטילמן לקייס הפלסטיני, אוקיי? גיל של תנועה לאומית, אני לא יודע אם הוא פקטור כאילו שלפיו צריך לשפוט. כן. נכון? אז זה נכון שאנחנו יכולים להתהדר, ובצדק. כן. בכך שיש לנו, אני לא רוצה לקרוא לזה זהות לאומית, כי לא בדיוק היה דבר כזה, אבל הזהות היהודית שלנו... זה עוד טענה שצריך להעביר. כן, אבל הזהות היהודית שלנו היא בת אלפי שנים. כן. אוקיי? היא לא בת אולי 100. אולי אם עשינו טובה כאילו וקיבלנו כמעט את כל הטענות, אז 100 שנה. אבל מה שעונה לו בפייגלין, המרצה שם, שאני מבין את הלמה, זה מה שהוא אומר לו פשוט, זה... אוקיי, אבל it's a people, תקרא לזה איך שאתה רוצה, כאילו, אבל זה, אתה מתעכב, מה הקשר לשם, כן, אפשר לטעון את זה עליכם. בגלל זה אני חושב שזה לא קייס חזק. אני חושב שהנושא הזה של להגיד אין דבר כזה פלסטינים, אני חושב שזה לא קייס חזק, ואנחנו צריכים להתעסק בקייסים אחרים. כן, אז זה למה הצלחת לשכנע אותי. לא שכנעת אותי שהם צודקים, שכנעת אותי בצדקת... לעזוב את זה. כן, אתה מבין? הם כאילו, סבבה, יש להם נרטיב, כאילו, אתה מבין? יש להם נרטיב שלהם. אם לא נבין עד הסוף, לא נוכל בכלל לדבר איתם. להגיד אתם לא קיימים, זה כאילו לא... תראה... אוקיי, כן, אז עכשיו בוא תראה, זה לא רק שלא נוכל לדבר איתם, אנחנו גם לא נוכל לתקוף איפה שצריך לתקוף. בטח. אוקיי? אז גם אם אתה לא מתכוון לדבר, עדיין כדאי שתבין. חד משמעית. אוקיי? אחד הכשלים של ה-7 באוקטובר, זה שלא הבנת. בדיוק. אוקיי? הקונספציה. אם היית, נכון. מה זה הקונספציה? הדבר הזה, שאנחנו קוראים לו הקונספציה, אנחנו לא הבנו. ואני הולך להגיד עכשיו משהו שהוא יכול להתפרש לא טוב, אז אני אבהיר את עצמי מיד אחרי שאני אגיד אותו. אבל אני מקווה שה-7 באוקטובר הולך לכאוב לנו עוד הרבה מאוד זמן. כי ככל שהוא יכאב לנו יותר זמן, אנחנו נהיה במצב יותר טוב להתמודד עם סיטואציות עתידיות בעצם, נכון? וואו. לא, אם זה לא יכאב לנו יותר, ואנחנו נשכח, אז זה יכול לקרות, תהיה לנו עוד קונספציה, נכון? המדינה הוקמה על ידי אנשים שכאב להם, על ידי אנשים שעברו פוגרומים, כן. על ידי אנשים שברחו מהשואה, טוב, זה לא הדורות הראשונים של הציונות, כן? זה סוג של גל אחר, אבל עדיין... מי שהקים כמותית. זה אנשים שכאב להם. חד משמעית, היה להם הכרח. נכון. אז אותו דבר. אתה קיבלת תזכורת מה קורה כשאין ליהודי מדינה. כן. כי המדינה ישנה, אוקיי? זה כמו שמתי שאתה ילד קטן וההורים הולכים לישון, אז אתה נזכר רגע, אין לי הורים זמנית, בוא נראה איך זה בלי הורים, ואז אתה מתחיל לבכות, כי אתה מתגעגע לאבא ואמא, אוקיי? אז אותו דבר. אתה הרגשת מה זה שאין לך מדינה. לא הייתה מדינה. היו כמה חיילים שלא באמת היו מוכנים לכזה דבר, לא באשמתם, כן? המערכת לא הייתה מוכנה.
עכשיו, חמאס, לדעתי, באכזריותם וטמטומם, הולכים לוודא שיכאב לנו עוד הרבה זמן. כן. אני לא חושב שיש מישהו שברצינות מאמין שנושא החטופים הולך להיפטר על ידי איזשהו מהלך. דיפלומטיה, כן. לא, גם, תראה, צבאית, אני גם לא יודע, לך תדע איזה מתנה הבריחו לאיראן, או בדיוק. איזה סיפור כזה, אוקיי? אין לך דרך לדעת את זה. נכון. וכנראה, זה כל כך הרבה, וזה כל כך מפוזר, וזה כל כך בתוך אוכלוסייה, לך תדע. נכון. אז הם יוודאו שעוד כואב לנו הרבה זמן. זה אותו קונספט בעצם של כאילו לא נשכח ולא נסלח של השואה. כאילו לא נתן לעולם לטאטא את זה מתחת לשטיח. אנחנו צריכים קודם כל לא לתת לעצמנו לטאטא את זה מתחת לשטיח. נכון. אנחנו צריכים תראה, עוד כמה שנים, פעם בשנה יש את יום הזיכרון לשואה ולגבורה. כל שנה בעצם אתה שומע סיפורים של ניצולים, ולפעמים אתה שומע דברים חדשים, אבל עכשיו אתה תשמע סיפורים מניצולים של ה7 באוקטובר, או ממשפחות, או מדברים כאלה. ועכשיו יהיה לך עוד כמה עשרות שנים שאתה תוכל לשמוע את הסיפורים האלה ממקור ראשון. אבל מדינות זה דבר נכון, יש גבול כמה קדימה אנחנו יכולים לחשוב, אבל השאיפה היא להחזיק יותר מכמה עשרות שנים. כן. אני חושב שבישראל אתה תחזיק עוד כמה עשרות שנים, אז הנה יש לך עכשיו את הסיפור הזה, אתה תשמע מהאנשים עוד כמה עשרות שנים קדימה, ואתה כנראה גם תשמע, לדעתי, ואני אומר את זה בצער רב, בתור בן אדם שמכיר חטופים, אתה תשמע גם על חטופים לדעתי עוד עשרות שנים קדימה. חטופים שעוד קורה איתם... שאתה לא יודע, רון ארד כזה. אתה לא יודע, הוא חי, הוא מת, אתה לא יודע, הוא שם, הוא באיראן, הוא בסוריה, הוא באלוהים יודע לאיפה הוא הגיע. או גופה שמוחזקת במרתף של איזה משפחה, אין לך סיכוי. אוקיי? כן, אוקיי. זה ממש חזק וזה כזה מטלטל. אני רוצה לשאול, קצת בלהרחיב את הפריים, כאילו, ולשאול, בגלל שאתה כזה בא מהדרך הקלה והנגישות של דברים חשובה בעיניי ממש, איפה המלחמה הזאת נופלת לדעתך בהיסטוריה? באיזה אופן אתה ממקם אותה על הציר זמן? פייגלין היה פה, הוא אמר, שר ההיסטוריה העביר דף בשביעי לעשירי. תראה, אני אלך פה לאיזושהי קלישאה, מסופר על מדינאי סיני ששכחתי את שמו, אבל מישהו מה50 שנים האחרונות. לא, מהשנים האחרונות. מהשנים האחרונות. ששאלו אותו מה לדעתו, מהעשורים האחרונים לפחות, שאלו אותו מה לדעתו ההשפעה של המהפכה הצרפתית. ותשובתו הייתה שמוקדם מדי לדעת. אוקיי? כן. למה? אפשר להרחיב גם על זה, כן? אבל בסופו של דבר, אני חושב שמוקדם מדי לדעת. מבחינת ההיסטוריה של סדר הזמן, הכרונולוגיה הישראלי, ההיסטוריה המיינסטרימית שאנחנו מלמדים, שאנחנו תמיד, יש לנו אירועי מפתח, נכון? יש לנו את מלחמת העצמאות, ואז יש לנו את ששת הימים, ואז יש לנו את יום כיפור, אנחנו מדלגים בדרך כלל על משבר סואץ, שם בדרך, ואז אנחנו מספרים, אם אנחנו מטיבי לכת, אנחנו נגיד משהו על מלחמת לבנון הראשונה, ושם פחות או יותר זה כבר קורה אחרי הסכם השלום עם מצרים, ואז אנחנו מתחילים להתייצב כזה לכיוון אוסלו, ונכון? כן. זה הנרטיב, אוקיי? זה שהאירוע הזה הוא איפשהו שם, בתור איזושהי נקודה, ציון דרך שהוא חשוב, זה בטוח. זה בטוח. אוקיי? השאלה, אם שר ההיסטוריה ממש החליף, והשאלה גם מה אתה מגדיר, האם אתה מגדיר גם את מלחמת יום הכיפורים כהעברת דף. אוקיי, אז אם אתה מגדיר את זה ככה, אני חושב שאפשר... כן, אז ואיפה זה נופל לדעתך הסיפורית? אני לא יודע עדיין. זה תלוי. מה הנרטיב שאתה הולך איתו כרגע בראש? אוקיי, הנרטיב שאני הולך איתו בראש, ואני מנסה לחשוב פה הרבה מהלכים קדימה, כן. אבל כשאני חושב הרבה מהלכים קדימה, הרבה פעמים, כך בחשבון, לא קוראים דברים טובים, אני מאוד גרוע בשח. בסדר. If then. כן, בדיוק, אבל מה שאני רואה, זה חלק ממשהו כלל עולמי, חלק מאיזושהי מגמה כלל עולמית, שלישראל פה יש קלף שיכולה להשתמש בו,
קרה אירוע שהוא, זה נורא שאני אומר את זה, כן, כן? כן. אבל זה wake-up call לישראל, לפעול, לשפר את מעמדה הבינלאומי, ו-right on time, מה שנקרא, כי אנחנו צריכים להיות במצב הכי טוב שאנחנו יכולים להיות בו, לפני שאירופה נכבשת, בוא נאמר את זה ככה, אוקיי? כי אם וכאשר אירופה תכבש, האמת שבדיוק היום אני התחלתי לעבוד על איזשהו סרטון אחר, שהוא כנראה יעלה עוד בעתיד, אבל אני שם נתתי הימור, שאני לא כזה מפחד לתת אותו, כי אם הוא יקרה, אני בטח כבר לא אהיה חי, אז אתה יודע, אני לא צריך לקחת אחריות, אבל ההימור שלי זה שאם תעלה אי פעם בהיסטוריה, שוב, חליפות אסלאמית, מעצמה אסלאמית מאוחדת, שהיא אסלאמית, אוקיי? לא מדינה עלה לה למוח, כן. כן. קטר. אני מדבר על חליפות אסלאמית. דאעש. לא. המדינה האסלאמית, לא? לא. למה? יפה, טוב ששאלת את זה. כשאני אומר חליפות אסלאמית, אני מתכוון לגוף שהמסה הסונית בעולם באמת מסתכלת עליו בתור החליפות האסלאמית. שזה לא היה דאעש? לא, כי דאעש, הסעודים היו, יש לך, אוקיי, מצרים, נכון? ירדן. אני מדבר על משהו כמו החליפויות הערביות של ימי הביניים, לפחות באירופה אלה היו ימי ביניים, נכון? אחרי כיבושי האסלאם, ואני מדבר על האימפריה העות'מאנית, שהיא גם הייתה חליפות, אוקיי? כן. גוף שבראשו עומד החליפה והוא מוכר בתור חליפה. אז ההימור שלי הוא שאם במהלך ההיסטוריה זה הולך לקרות שוב, זה יקרה באירופה. איך? מכיוון שאירופה זה המקום היחיד שבו אתה יכול לשער תסריט שהאסלאמיסטים באמת מצליחים להשתלט ולהקים חליפות. אני כאילו כשאמרת אירופה, הייתי בטוח שאתה מדבר על איום קומוניסטי מסין. לא, אני מדבר על חליפות אסלאמית. וואו, איך? אני אשמח להבין. אוקיי, אירופה, כידוע, שיעור הילודה בה הוא מאוד נמוך, לפחות של המקומיים. הפליטים? הפליטים, כן. מה שנקרא הפלישה האסלאמית השלישית לאירופה. וואו. נכון? הייתה לך את הראשונה, על אנדלוס, ספרד, לקח לנוצרים בערך 800 שנה להעיף אותם משם, ואז הייתה לך עוד פלישה, דרך העות'מאנים, נכון? כן. הם הגיעו עד וינה, פעמיים, הטילו מצור על וינה, פעמיים, ווינה בירת אוסטריה, אוסטריה שהייתה המעצמה החשובה ביותר במרכז אירופה, נכון? שוב נדחקו החוצה, ועכשיו יש לך פלישה שלישית, אבל היא לא אלימה. זהו, באתי להגיד, כן. שתי אלה היו אבל כבר כמעצמה, הם באו ניסו, כן. זה משהו אחר. זה משהו אחר, אבל התוצאה יכולה להיות השתלטות אסלאמית על אירופה. המעניין פשוט שהצורה שבה זה קורה הפעם, זה בבלבול ערכים. הם משתמשים בערכים הליברליים הערביים בשביל לחדור לסיסטם. נכון, כי האירופאים, טוב, נאמר על זה עוד המון, אבל כן, האירופאים לא כל כך יודעים איך להתמודד עם הדבר הזה, וזה קשה להתמודד עם איום כשלא כואב לך. אנחנו חווינו את זה ב7 באוקטובר, ועכשיו כואב לנו. אז אנחנו יותר מוכנים להילחם, כן. נכון? אז שני דברים שהופכים את אירופה למסוכנת לדעתי, אוקיי? דבר ראשון, המוסלמים האירופאים הם יחסית אסלאמיסטים, והם לא מסתירים את זה. כן. אוקיי? בלונדון שאלו, 100% אנשים מהאסלאם, מהמוסלמים הבריטים, לא מוכנים שיהיה נישואים חד-מיניים. כן. 100%. הם אסלאמיסטים. זה לא המוסלמים של ארצות הברית, שזה, אתה יודע, זה איכשהו הצליח יותר לעבור איזושהי, נקרא לזה, מערביזציה. כן. בסדר? האסלאם האירופאי הוא פונדמנטליסט, אוקיי? והאסלאם הזה, האסלאמיסטי, בהגדרה השאיפה שלו זה חליפות אסלאמית. כן. מה זה מדינות בכלל? אוקיי? מה זה מצרים? מה זה, כאילו, מה זה סוריה? זה גבולות שהאימפריות הקולוניאליות שמו לנו, לנו כאילו המוסלמים, כן, אני מדבר כאילו אני מוסלמי, שמו לנו בשביל לפלג בינינו ולהיות חלשים, ולהחליש אותנו, הם שמו לנו שלטון בובות כזה, דאגו שנהיה מופרדים, וככה לא תעלה עוד חליפות חדשה, אוקיי? השאיפה האסלאמיסטית, אם אתה אסלאמיסט טוב, השאיפה שלך היא איחוד. כן.
וזה חליפות. בשביל זה אתה צריך חליפות, כי אתה צריך... תראה, החליפויות של פעם, וגם האימפריה העות'מאנית, אתה יודע מה, האימפריה העות'מאנית, אולי זו דוגמה פחות טובה, אבל... הלאום הוא לא משנה. כן. מה שחשוב זה שאתה מוסלמי, אוקיי? זו גם הסיבה שהאסלאמיסטים לעולם לא יכולים להיות נאמנים למדינה שלהם, נכון? כי לא צריך להיות בכלל דבר כזה מדינה. מה זה מדינה? מאיפה הבאתם לנו את הדבר הזה? אחרי מלחמת העולם הראשונה באתם ואמרתם, טוב, האירופאים, טוב, אנחנו חושבים במדינות, אז נעשה גם פה מדינות. מה זה הדבר הזה? זה העניין של החוסר הגעה להסכמה על שתי מדינות לשני עמים, וכולם חושבים שזה לאומי, שזה מאבק בינינו לבין הפלסטינים. תרחיב רגע. כאילו פיסת נדל"ן שאתם צריכים כבר תסתדרו. כאילו, למה אתם לא יושבים לדבר? זו הטענה הקלאסית מהמערב, וזה כי הם לא מבינים אולי שיש פה מאבק דתי של קבוצה אסלאמית קיצונית, שאומרת שכל עוד יש יהודים בחיים, הם לא יפסיקו עם המאבק. דווקא לפה לא הייתי לוקח את זה, כי זה נכון, אבל לפי מה שאני הבנתי, ואני דיברתי עם ערבים מיהודה ושומרון, אוקיי? כי אנשים הגיבו לי על הסרטונים, ואז אמרתי לו, בוא דבר איתי. אני רוצה עכשיו לחלוב ממך את כל תענה לי על מלא שאלות, אוקיי? דיברו איתי דווקא בשמחה ובששון. אלה לא אנשים חולי נפש, כן? ברור. לא, ברור. כן. הרושם שאני קיבלתי, זה שביהודה ושומרון, עזוב את היחס שלהם ל7 באוקטובר, שזה, כאילו, הם באמת מאמינים שזה, אתה יודע, אולי בטעות נפגע איזה אזרח או איזה זה, והתיאוריות קונספירציה שצה"ל הרג בהמונים אזרחים ישראלים, עזוב את כל זה, אוקיי? הם מסתכלים על חמאס בתור מישהו שיגן עליהם, ופעם אחר פעם אני שואל אותם, אני אומר להם, רגע, אתה לא חושב שאם חמאס יעלה לשלטון, הוא יתקוף את ישראל, או שהוא יעשה איזושהי פעולות, וישראל תגיב, ואז אתם תראו כמו עזה? זה מה שאתה רוצה? והתשובה היא תמיד, מה פתאום? חמאס לא עושה דבר כזה, הוא רק יגן עלינו. כן, אבל אתה באמת מאמין שצריך לטבוח בכל היהודים? לא, חמאס לא מתכוון לזה. עכשיו, יכול להיות שהם משקרים לי, כולם, אוקיי? לא, אני הולך עם הקלף של בורות. אני חושב שלא... יש פונדמנטליזם אסלאמי, אוקיי? בטוח. אבל לא כל הפלסטינים הם אסלאמיסטים. אני חושב, אפילו להפך, כי הפלסטינים, הם נבגדו על ידי האסלאם. האימפריה העות'מאנית לא הצליחה להגן עליהם, אוקיי? העולם המוסלמי פעם אחר פעם מפקיר אותם. הירדנים כבשו מהם את האגדה, מה שהם קוראים, כן? אגדה. המצרים לקחו מהם את עזה. המצרים מטילים עליהם סגר. הסעודים באים לנרמל עם ישראל. כל המדינות של הסכמי אברהם, אוקיי? האיראנים נטשו אותם עכשיו, במקום שחיזבאללה ואיראן ייכנסו מבחינתם כמו שצריך, הם ננטשו שוב. לכן חמאס זה גוף שהוא יחסית מיוחד, יחסית לאיזשהו אסלאמיסט, נכון? הוא יוצא מהאחים המוסלמים, שזה ארגון אסלאמיסטי, הוא רוצה, כן, איחוד של האסלאם. חמאס הוא יחסית ארגון מיוחד, כי חמאס הוא אסלאמיסט לאומי. שזה דבר והיפוכו. אבל אתה מאמין בזה? אני חושב שזה פרופגנדה. אני חושב שזה תלוי את מי תשאל, אני בטוח שיש שם המון אסכולות, כן? כן? אני חושב, כן, בוא תגיד לי למה בדיוק אתה מתכוון שאתה אומר פרופגנדה. שאני חושב שזה הדרך שלהם להצדיק את עצמם למערב, הנה תראו, אנחנו מדברים, יש לנו מאבק לאומי, תתחברו אלינו, תזדהו איתנו, זה כאילו האי שיווק שלהם, זה מה שהוא רצה לעשות. יש בזה אמת בטוח, זו בטוח גם פרופגנדה, אוקיי? בטוח. כי אני מאמין שאף אחד בשם מדינה לא היה אונס. אוקיי, זה דברים שקורים שאתה חושב שבורא הקוסמוס איתך ומרשה לך לעשות את זה. בסדר, זה ברור זה ברור שלדת יש שם תפקיד עצום, אוקיי? זה גם מה זה למה אין להם שום בעיה להקריב עשרות אלפי וגם מאות אלפי אזרחים, אם הם יהיו צריכים? כי הם ניצחו כך או כך, הם או ניצחו את הכופר הציוני, או הלכו לגן עדן, הם שהידים הילדים האלה שמתים מתחת להריסות. בדיוק. אוקיי, הם מנצחים ככה או ככה. בדיוק. אוקיי? אז ברור, יש שם את הנושא הדתי שמשחק חזק. חזק נראה לי ברמה שזה לא רלוונטי, זה לא על פיסת נדל"ן פה. זה מתחיל בפיסת נדל"ן. כן? זהו, הצלחתי לראות את זה דרך הסרטון שלך. זו היא ההסכמה של הפלגים הפלסטינים, נגיד עם דאעש.
נכון? כי דאעש, זה נכון, היהודים הם בעיה, אבל קודם כל אתה צריך לאחד את האסלאם. כן. אתה צריך קודם כל לאחד את המדינות המוסלמיות תחת האסלאם, ואז לא תהיה לך שום בעיה לטפל בציונים. נכון? אם אתה מאוחד. חד משמעית. אבל מבחינת הארגונים הפלסטינים, הסדר העדיפויות הוא שונה. כן, אני פשוט לא מאמין לזה. אני חושב שזה לא נכון. אני חושב שהם... יכול להיות שאתה צודק. אני יכול גם שאני טועה. יכול להיות שלא הקדשתי לזה מספיק מחשבה. אבל בכללי, הרעיון של ארגון איסלאמיסטי פלסטיני, שני הדברים האלה באותו משפט, בעיה. זו סתירה. אוקיי? אז... ראית את הדיבייט אולי במקרה של לקס פרידמן עשה עכשיו עם... לא את כולו. ראית בחלקים? התחלתי אותו, ואז... כן, כאילו, אני אסיים אותו גם, אבל... תקשיב, מטורף. אני ממליץ להתחיל מהאמצע, לכל מי שמקשיב. שדסטיני יתעורר באמצע? כן. בהתחלה הוא משפיל אותו ברמות, אבל הוא היה מיואש שם בטירוף מנורמן לאורך כל התהליך. תראה... אבל הוא מביא שם כמה טיעונים, נורמן, שוואלה. כאילו, לא וואלה שכנע אותי, וואלה חזק, בוא נתאמץ להפריך. תראה, דבר ראשון נכון, נורמן הוא גיבור בעיני הכוחות הפרו-פלסטינים בעולם, גיבור, הם תמיד מצטטים אותו, הם תמיד משתמשים בו, זה שהוא יהודי זה קלף מצוין עבורם, אוקיי? וזה חבל, כי אתה יודע, לנו יש הרבה יהודים וישראלים שהם פרו-פלסטינים, כל הארגונים האלה, אוקיי? אני לא מנסה פה לרדת עליהם, אוקיי? אבל יש לנו, כן, כל השובר שתיקה, כל הדברים האלה, נשים עושות שלום, כל הדברים האלה. להם אין, אוקיי? להם אין ארגונים פרו-ציונים, אוקיי? וזה קלף שלהם, שהם אומרים, הנה, תראה, יש הרבה, הם מצטטים כל הזמן. אתה תשמע את ה... נקרא לזה אינטלקטואלים, במרכאות, אם אתה רוצה, הפרו-פלסטינים, הם כל הזמן מצטטים את הארץ, את שוברים שתיקה, את בצלם, כל הזמן הם מצטטים את הדברים האלה, כי זה מכרה זהב עבורם. כן. אוקיי? ממש מכרה זהב, ועוד משהו שמכרה זהב עבורם, אגב, לא רק ארגוני השמאל הקיצוניים, אלא גם חברי הכנסת מהימין. כן, פצצת אטום. פצצת אטום, לא רק אבל. אבל כן, נגיד, מה שנקרא, אני חושב שבעברית זה נקרא תוכנית ההכרעה של סמוטריץ', אני לא בדיוק, יכול להיות שאני לא מתרגם את זה נכון, באנגלית. שציטטו אותה בהאג. ציטטו אותה בהאג? כן. זהו, אז באנגלית זה subjugation plan. כן. אוקיי? וזה גם, הם עושים מזה מטעמים, הם חולים על זה. הם כל הזמן מדברים, הם מכירים, הם נתפסים על דברים כאלה הרבה יותר משאנחנו נתפסים עליהם. כן. זה כמו שהם כל הזמן מדברים על, יש ביטוי שהם חוזרים, לכסח את הדשא, mowing the lawn, הם אומרים את זה כל הזמן. כן, נכון. אני לראשונה נתקלתי בזה שהם משתמשים כל הזמן בביטוי הזה, כאילו ישראלים תמיד אומרים mowing the lawn, אוקיי? נתקלתי בזה לראשונה אצל נועם חומסקי, אם אתה מכיר, זה איזשהו אינטלקטואל גם יהודי, אנטי-ישראלי, עם הישגים מאוד מרשימים באקדמיה, אבל בתחום הבלשנות, לא בהכרח בתחום הבינלאומי, אוקיי? והוא מדבר על זה ש-mowing the lawn זה ביטוי שכולם בישראל מכירים. אני לא יודע אם הוא ממש אומר את זה, אבל זה איכשהו התגלגל לכך שאנשים אחרים אומרים, שאנחנו אומרים, קוראים לכל סבב בעזה כיסוח של הדשא, אוקיי? כן. אתה מכיר מישהו, עזוב את ההנהגה, מה שקורה בחדרי חדרים, אתה מכיר מישהו שקרא לזה לכסח את הדשא? לא שמעתי את המונח הזה. גם אני לא, אוקיי? אף אחד לא מכיר את זה. בסדר, אז לייחס לנו... לתפוס איזה משהו שכנראה איזה מישהו אמר, ולהתנהג כאילו זה מה שכולנו אומרים. אז אני אגיד לך מה, אני חשבתי פשוט עד עכשיו שלטיעון הדתי הפריך לי כל דבר שנורמן פינקלשטיין אומר. אוקיי? כי הוא אומר נניח הוא מקביל את זה לגטו ורשה, למרד גטו ורשה. ואז כזה, במרד גטו ורשה אף אחד לא הלך ואנס. כאילו יש הבדל משמעותי, הם ברחו על נפשותיהם. אם זה היה הסיטואציה, לא היה לנו את כל לעבור בשירותים כאילו כימיים ולראות. אז זה א', ואז פשוט זה לא הכל אבל. נכון, בדיבייט הוא מעלה שם כמה טיעונים כן חזקים. בוא תיתן לי אותם. שנניח, הוא אומר... סליחה, אני אתקן, תיתן לי את איך שאתה מבין אותם, כדי שלא יצא שאנחנו מצטטים מישהו בלי לראות מולו, בסדר? בטח, לא, ברור. למרות שכאילו, כן, ברור, אני גם לא הייתי מתיימר, אבל הוא אומר בעיקר את הקטע של איך ההפקרות של המערב לפלסטינים, אם אתה הולך מספיק זמן עם הנרטיב הזה, אתה מבין שזה קשה להתמודד עם הטענות האלה. כי כאילו, אתה לא שומע באותו ווליום על מוות ישראלי אל מול מוות פלסטיני. לי ברור למה.
ודסטיני אומר לו שם כל הזמן, אתה לא יכול להשוות, זה לא פרופורציונלי במוסר, בעבירת מוסר. אלה באו ועשו מעשים שלא, אי אפשר לעשות. ואלה יש casual, איך הוא קורא לזה? כזה side, יש לזה שם, כל המשתמשים בזה בדיבייטים, שכאילו... collateral damage? כן, collateral damage. נזק אגבי. נזק אגבי, זה. אז יש את זה, וזה המוות שאתם רואים בעזה, ואם אתם רוצים להאשים מישהו, אז את חמאס. אבל אם אתה פלסטיני, אני מבין את החוסר אונים, שכאילו זה בן אדם וזה נספר אחרת, כאילו. על זה נועה... אבל גם אתה סופר את זה אחרת, אם אתה איסלאמיסט. גם אתה סופר את זה אחרת, בגלל שהוא הולך לגן עדן. אוקיי? אתה בתור איסלאמיסט פלסטיני, לא מפריע לך שהוא מת. אוקיי? מפריע לך שהוא מת ולא קיבלת נקודות כמו שהישראלי מת. אבל מקודם אמרת שיש כן מאבק לאומי בתוך הפלסטינים. זה סתירה בזהות, נקרא לזה הזהות הלאומית שלהם, אוקיי? או הזהות, איך שלא תרצה לקרוא לזה, בסדר? יש שם איזושהי סתירה, שהם בעצמם גם, כן, נגיד גם הפלסטינים שאני מדבר איתם, אז הרבה מהם אומרים לי, קווי 67 לגיטימיים, אוקיי? ואני אומר להם, רגע, אז חמאס, הוא נכנס לשטח כבוש או לשטח לגיטימי? לא, לשטח כבוש, אז תחליט, אוקיי? יש הרבה סתירות, אבל אני בטוח שאם נחפור אז גם לנו. כן. אנחנו נמצא גם אצלנו הרבה סתירות. כן, אני מבין. לא, זה טוב, התחלת, זה אומר שאתה בתוך הסיפור. כן, אני מתלהב. כן. אז אוקיי, טוב. בורח מהמיקרופון. כן. הוא אמר לי דבר אחד לפני שהתחלנו, בוא תעזור לי לשים לב שאני לא בורח מהמיקרופון. אוקיי, אז אני אחזיר אותנו לסיפור, הנרטיב פשוט, כאילו, הנרטיב ההיסטורי שבו אנחנו נמצאים, ואתה פשוט סטינו מזה שאמרת שעלולה לעלות חליפות שמאיימת על אירופה. היא לא, רגע, לא, אם היא כבר עלתה, תראה, אם היא עלתה, מה שהולך להיות באירופה זה אלוהים ישמור, אוקיי? אבל עזוב את אירופה, אנחנו פה בישראל, בסדר? אירופה, גם עזוב את כל השיקולים הגיאופוליטיים שאירופה, האיחוד האירופי זה השותף מסחר לדעתי מספר 2 שלנו, אם אנחנו לוקחים את כל האיחוד ביחד, כן? אחרי ארצות הברית, אני חושב, וואלה, כן. אני חושב שהאיחוד האירופי שני ואז סין, זה אם אני זוכר נכון, וגם אם האיחוד האירופי שלישי זה עדיין מכה, אבל אתה רוצה להיות במצב הכי טוב שאתה יכול, אם וכשזה קורה. אוקיי? הזמן, חוץ מהאירוע הזה, חוץ מהאירוע של מה שקורה עם הדמוגרפיה האסלאמית בעולם המערבי, גם בארצות הברית, אבל אירופה כמובן יותר דחופה כרגע, יותר בעייתית, זו הבעיה, אם אנחנו מסתכלים ללונג גיים של ישראל, לטווח ארוך, הזמן משחק לטובתנו, כמעט בכל התחומים, חוץ מבתחום הזה. חוץ מבתחום של הדמוגרפיה באירופה ובארצות הברית. כן. ספירה לאחור החלה. כן, אבל חוץ מזה, הזמן משחק לטובתנו. נראה לי. למה? הכוח של האויבים שלך זה משאב שהוא לא יישאר לנצח, נפט. אוקיי? אוקיי. אבל הוא גם הקונטרה הכלכלית לארצות הברית, שמה קורה מסעודיה, כאילו. הנפט גם משחק לטובתך. הוא גם משחק לטובתך, אבל בסופו של דבר, הסיבה שהוא משחק לטובתך זה שסעודיה רוצה בעלי ברית שילמדו אותה מה עושים כשנגמר הנפט. אוקיי? נכון? לא בטוח, אולי, כאילו אני איתך. רוצים לחכות את הכלכלה? כן. ישראל, העוני במרכאות, העוני שלה במשאבים, נתן לסוג אחר של עושר. כן. אוקיי? עושר אנושי, מה שנקרא, הון אנושי. אז הזמן משחק יחסית לטובתך. המזרח התיכון, למי היה אכפת מהמזרח התיכון? אוקיי, נכון, זה היה מקום מאוד חשוב, ערש התרבות, המצרים, האשורים, כל האימפריות, הבבלים, אוקיי, האימפריה הפרסית העתיקה, נכון, פעם זה היה וואו, וכיבושי אלכסנדר, ואיזה כיף, ואז תור הזהב המוסלמי, ואז לא שמעת שום דבר מעניין על המזרח התיכון הרבה מאוד זמן. נכון? לא עלה שם שום גוף משמעותי, הוא נכבש על ידי ביזנטים, עות'מאנים. כן, כולם חיפשו מה לעשות עם זה. כן, אבל זה לא היה מקום חזק, זה תמיד היה מקום די חלש, אוקיי? שנשלט על ידי אימפריות שישבו בכלל במקום אחר, ופשוט נתנו שם ביס, אוקיי? למה? אין למקום הזה יותר מדי יתרונות. מתי הוא חוזר להיות רלוונטי? כשגילית שם נפט.
אוקיי? תסיים את הנפט, תחליש חזרה את הכוחות הפועלים כן. סביב הנפט. אז כאן הזמן משחק לטובתנו. עוד מקום שבו הזמן משחק לטובתנו, זה הריבוי הטבעי בישראל. הריבוי הטבעי בישראל, ישראל היא המדינה המערבית היחידה שיש לה ריבוי טבעי חיובי, כן. נכון? ולא רק שהוא חיובי, הוא די גבוה, וזה לא רק חרדים וערבים. תחשוב אתה מהניסיון האישי שלך, אתה מכיר כבר משפחות, כאילו חברים עם משפחות, כן. או דברים כאלה. יפה, אז אתה יודע שנגיד, משפחה עם ילד אחד, אין כמעט. זה חריג. כן. זה, נכון, אין כמעט. אבל כשאתה חושב על המספרים, נגיד, באירופה, בארצות הברית, אפילו במזרח הרחוק, אתה אומר, בונה, רוב המשפחות עם ילד אחד, אם בכלל הם נשואים. אוקיי? אם בכלל יש שם משפחה. כן. אם זכור לי, נכון, אני חושב שדרום קוריאה, הם או 1.1 או 1.2 ילדים פר אישה בממוצע. כן. אני רק אסביר רגע, בשביל לשמור על אוכלוסייה, אנחנו צריכים קצת יותר משני ילדים לאישה. למה שניים? כי צריך שני אנשים בשביל להביא ילד, נכון? ולמה קצת יותר משניים? בשביל לחסות על מקרים של מוות מוקדם. כן. אז נגיד 2.1 ילדים פר אישה. משמר אותך, כאילו. משמר אותך, כן. עכשיו, אם אתה קטן מזה, זה אומר שעוד כמה עשרות שנים הולכת להיות לך אוכלוסייה גדולה מבוגרת, שלא עובדת, שנתמכת בעצם על ידי כולם, וזו סוג של פצצת זמן מתקתקת. אתה יכול לרשום באינטרנט דמוגרפיה, ואז את שם המדינה, אתה תראה את מה שנקרא פירמידת הגילים שלהם. אצל ישראל זה נראה כמו פירמידה, זה משולש. זה אומר כל דור הוא יותר מהדור שלפניו. תפתח נגיד את של רוסיה, את של אוקראינה, את של סין, נכון? סין זה מקרה קיצון הכי סין זה גם, יש להם את התקלה שהם הפילו את הבנות, הם עשו את זה עוד יותר, לקחו מצב גרוע ועשו את זה עוד יותר גרוע. שמעתי פרשן שנותן להם עשור. בהקשר הזה, דמוגרפית הם ייכחדו. דמוגרפית הם בטוח בבעיה, גם גיאוגרפית אני חושב שהם ממוקמים פחות טוב מארצות הברית. כן. יש להם פגיעות מאוד גדולה במה שנקרא מיצרי מלאכה, אבל לא ניכנס לזה. לא. מצרים בקושי מצליחה להכיל את האוכלוסייה. כן. אוקיי? במצרים מוותרים על פרויקטים לאומיים, אני חושב שקראתי את זה איפשהו, כדי לממן יבוא של אוכל. כן. אוקיי? אז זה מצרים, למרות שאגב, מצרים יכולה להיות מדינה מאיימת, יש להם צבא ענק. אוקיי? ענק. כן. אם מצרים עושים לנו 7 באוקטובר, הם על תל אביב, אוקיי? כן. שאפרופו רבי מחר כמו שלך, הרב מחר שם בימים אלו, על פי עידית בר שאתה פה? מיינקאמפ, כן. כן, אוקיי, וזו דוגמה על הרחוב הערבי, שנשלט על ידי, פתח מרכאות, בובות של האימפריאליסטים, של המערב, שלנו, לצורך העניין, אוקיי? אנחנו נתפסים בתור הבובות. אבל אתה לא רואה אותנו כמו כאלה, איראן, שפשוט היה שם כאילו בובה, שאנחנו בובה מערבית גם, יש פה דמוקרטיה משגשגת, שכאילו המערבים מאוד שמחים מזה, שזה ביידן אמר, יש לו סרטון מפורסם משנות ה-70. שאם לא היה ישראל, היה צריך להמציא ישראל. בדיוק. אז לא, אז הוא אומר שכאילו, זה לא סתם, אני ממש ניסיתי להבין למה, ואני פשוט חושב אבל שקל מאוד בעזרת איזשהו גוף אלים, מספיק ודתי, שמאמין בדברים אחרים, לבוא ולהפיל, זה מאוד קל, זה שברירי כאילו, זה מה שאני חושב. ישראל מאוד אוקיי, ישראל שברירית, ישראל כן נמצאת בסכנה קיומית. כן. אוקיי? אבל מה שאני אומר, זה הלונג גיים של ישראל נראה יותר טוב. ישראל צריכה לשרוד כמה שיותר זמן, בלי לעשות טעויות שיעשו אותה חלשה יותר. כן. אוקיי? זה בעיניי, ככה אני רואה את הסיטואציה. אם אנחנו משחקים את המשחק הארוך, הסכנה היא הריבוי הטבעי האסלאמיסטי במדינות המערב. זו יכולה להיות בעיה. הבנתי. רצינית, אוקיי? אבל חוץ מהדבר הזה שפועל נגדנו, המצב של ישראל הוא מצב טוב, אוקיי? ולגבי השאלה שלך, האם אנחנו גם בובה מערבית, זה הנרטיב, בובה לא, אבל זה הנרטיב הפלסטיני, כן, אוקיי? לגמרי. ואם אתה רוצה אפילו להפוך את זה לנרטיב אנטישמי, זה לא שאנחנו בובה מערבית, אלא זה שאנחנו בעצם שולטים במערב, ולכן אנחנו. לא, אוקיי. בוא נלך עם אבל שים לב שהנרטיבים האלה הם בני דודים. אוקיי, אתה רואה איך הם דומים, אז אוקיי, אז עזוב את המילה בובה. אבל תראה, הם לא הציונים הראשונים הם גם פליטים, אל תשכח את זה, אוקיי? אם לא היו טובחים ביהודים
באירופה, קודם ברוסיה, בפוגרומים בעיקר ברוסיה, ואז בכל אירופה, או לפחות איפה שהגיעו הנאצים, אם לא היה הדבר הזה, לא הייתה ישראל. אוקיי? למה פתאום אנשים נזכרו ציונות? מה הם חיכו 2000 שנה? כי רצחו אותם. כן. אוקיי? אז להגיד, באו המערבים, אמרו, וואי, פירקנו את האימפריה העות'מאנית, רדפנו את המוסלמים חזרה לארצות, נכון, המוסלמים פלשו פעם אחת לאירופה מאל אנדלוס, איבריה, ספרד, איך שלא תרצה לקרוא לזה, פלשו פעם שנייה לאירופה דרך קונסטנטינופול, ועדיין מחזיקים בעיר הזו שהיום נקראת איסטנבול, אוקיי? פלשו פעמיים, המערב עיקה אותם, רדף אותם, פירק את האימפריה העות'מאנית במלחמת העולם הראשונה, ושם את היהודים בפלסטין. אז למה הוא שם שם יהודים? לא, אני חושב שהוא... המערכת יחסים עם ארצות הברית התחזקה במהלך השנים. זאת אומרת, זה נוצר שזה הסיטואציה. זה שיש אינטרסים אסטרטגיים, כן. אוקיי? וחוץ מאינטרסים אסטרטגיים, גם לובי ישראלי. לגמרי. בארצות כן. הברית. כן. זה עניין אחר, אבל מדינת ישראל היא לא הותקנה על ידי המערב באופן מלאכותי, כמו שהפלסטינים אוהבים להגיד. הבנתי. אוקיי? אתה ברחת לכאן. הסבא וסבתא שלך, או אני לא יודע מי כן, בדיוק. חד משמעית. הם ברחו לכאן כי הרגו אותם. אוקיי? בהמוניהם, כן. כן, כן. הם ברחו לכאן כי הרגו אותם, הם לא אמרו, טוב, הבריטים צריכים להשתלט פה על איזה ארץ. כן, בוא נציל את המערב. כן, אז יאללה, בואו נשים גלימה של צלבן ונלך לכבוש את ירושלים. כן. אוקיי? זה לא מה שקרה, וזה משהו שהנרטיב הפלסטיני מפספס. נכון, נכון. אוקיי? אתה לא... צריך להביא אותך נגד דיבייט עם נורמן. אין לי שום ניסיון בדיבייט, אבל האמת שמה שאני ראיתי על נורמן פיקלשטיין ספציפית, אוקיי, הוא ישב בדיבייט עם הרמה של ספרים, כן. וציטט את בני מוריס כל הזמן, נכון? שיושב שם, כן. בני מוריס, אגב, בעיניי אין היסטוריון בעולם שיודע יותר על הקונפליקט הישראלי-פלסטיני מבני מוריס. מה אתה אומר? הוא יודע הכל, תשים, כל דבר שאתה תגיד לו, הוא יגיד לך באיזה שנה זה היה, מי אמר את זה, מה קדם לזה, אוקיי, הוא יודע, טוב, אני לא רוצה להגיד, הוא יודע הכל, כי הוא לא יודע הכל, אבל הוא יודע, אני חושב שיותר... הכי הרבה. כן, הכי הרבה, מבין האנשים החיים, ואני מקווה שאיפשהו באיזושהי אקדמיה כבר מוכשר לנו הבני מוריס הבא, אוקיי? כי אנחנו צריכים עוד בני מוריס גם עוד 30 שנה. כן, אולי הוא לא יבוא מהאקדמיה הפעם, ואז... כן, בסדר, איפשהו יושב אבל איזשהו בני מוריס. כן. בסדר? אז זה מה שאני מקווה. אז הוא יושב שם בדיבייט, והוא מצטט אותו... הוא מצטט את בני מוריס, אבל מאיפה הוא מצטט את בני מוריס? מהספרים שלו. מהספרים של עצמו. כן. הוא יושב... נורמן פינקלשטיין יושב עם ספרים של עצמו, שבהם הוא סימן ציטוטים של בני מוריס שנאמרים בהקשר שהוא כתב. אוקיי, אז תביא, ויושב מולך הבן אדם, אתה מצטט אותו ואומר לך, תקשיב, אבל אתה מפספס את מה שאני מנסה להגיד. ואתה רב איתו, אוקיי? כן, כן. פינקלשטיין אוהב לצטט. הוא קרא לזה דסטיני, אמר לו צ'רי פיקינג. זה האימא של הצ'רי פיקינג, אחרת תביא את הכתבים של בני מוריס, אל תביא את הכתבים שלך. כן. מה אתה? כן. לא, ועוד יותר, הוא גם טען לו שכאילו, אתה מביא מוויקיפדיה, אני מביא מספרים. כל פעם ירד איתו אישית. ברור, ברור. יש ביניהם איזשהו קונפליקט. כן, איזשהו, הרבה טרשטוק כזה, אבל בסדר, אני לא חושב שזה... זהו, עזוב את זה. יותר מדי רלוונטי לנו. אני אגיד לך מה כן מעניין אותי בהקשר, שאפרופו דיבייטים, אני מתבשל לו מאחורי הקלעים משהו שאני לא יודע אם אני אגיד את זה בתוך הפודקאסט עצמו, הלוואי ואני כאילו יהיה לי אומץ. מתבשל דיבייט בין חצרוני ליוסיאן. ואני ראיתי את הסרטון שאתה עשית על חצרוני, ואמרתי, וואו. אאוץ', כן. חזק. אני חושב לעשות גם אחד על יוסיאן. תעשה. חד משמעית. אני תומך. שהסברתי מה הוא אומר. כן, הסברת את הטיעון שלו. כן, הסברתי את הטיעון בלי לעצבן. נכון. אני חושב שזה זה, שאפשר להבין בלי לעצבן אף אחד. הסברתי מה הוא אומר, בדיוק. מה ההיגיון ואיפה החולשה. כן. אוקיי, אבל למרות שגם ציינתי שהחולשה הזו היא לא כשל לוגי. אפשר להאמין בזה, זה פשוט קצת מוזר. אני מבין, אתה יכול בבקשה להסביר לי? לחזור את זה? כן, אני אשמח לשמוע, ומה אתה חושב על הרעיון של הדיבייט? האם זה רעיון טוב? אני חושב
אתה יודע מה? בוא נעשה את זה דבר, בסדר? לגמרי. קודם כל, מה רצית שאני אגיד על חצרוני? פשוט רצית לתת את הטיעון שלו. את הטיעון, אגב, הוא פנה אליי והוא אמר שהצגתי אותו די טוב. וואלה, אני שמח לשמוע. אבל הוא גם שם כוכבית, אז עכשיו שאני מסביר את מה שאמרתי, אני אוסיף את הכוכבית שהוא שם. קדימה. בסדר? מה שאני אמרתי, שחצרוני, הדבר העיקרי שמעניין אותו, הוא בעצם סוג של חיה שמחשבת אינטרסים, אוקיי? הוא, לצורך העניין, מאמין שאם הוא חושב שהאינטרס הכלכלי הישראלי הוא נפגע מהמלחמה, הוא רוצה לחיות חיים נוחים, הוא לא רוצה שיפגע האינטרס הכלכלי, ולכן הוא אומר, יכול להיות שעדיף לישראל, כמו שיש מדינות בארצות הברית שפעם בכמה שנים חוטפות הוריקן, אוקיי? אז אנחנו פעם בכמה שנים יש לנו פלסטינים. כן, זה ציטוט של דן שפטן, גם, מה שאתה אמרת. באמת? ככה בדיוק הוא אמר את זה. וואלה, אוקיי, אז כי אני מבין את זה כמה שחצרוני אומר. כן. בסדר? אז הנה, פה יש לנו נקודת השקה ביניהם כנראה. כן, הם אומרים את אותו דבר, נכון. אוקיי, אז יש לנו פעם בכמה זמן אותם. אז חצרוני אומר, אני לא חושב ששמעתי אותו אומר את זה, אבל זה מה שאני מבין, הוא אומר, כמו שבארצות הברית, אף סטייט נורמלי לא עכשיו יבנה בונקר שלם סביב כל המדינה כדי להגן מההוריקן, גם אתה זה לא הגיוני שכל מה שתתעסק בו זה לפלסטינים, ובזמן שאתה מתעסק בזה אתה תחריב את הכלכלה, אתה תגרום לזה שכל העם יהיה בגיוס מילואים תמידי במילואים, אוקיי? אתה תגרום אוקיי? בעצם האינטרס, הוא אומר, אני חיה שמחשבת אינטרסים, והאינטרס, אני לא חושב שהאינטרס שלנו הוא להיכנס להרפתקאות האלה בעזה. ואז אני הצגתי את זה שהוא אומר את זה, ואמרתי, יש פה איזושהי סתירה, שוב, אבל הסתירה הזו היא לא סתירה לוגית, אפשר להאמין גם וגם, זה פשוט קצת מוזר. כי הוא בעצם, כאן הוא מאוד אינטרסנט. ציונות מבחינתו זה לא, הוא לא ציוני, לא כל כך אכפת לו, כן ישראל, לא ישראל, ליהודים, לא יהודים, למה ליהודים צריכה בכלל להיות מדינה, למה אי אפשר פשוט להיות כמו כולם, אוקיי? פה הוא הפיל אותי בשיחה שלנו, פה הוא הכניס אותי לריב איתו, לנקודה הזאת. כן, כן, אוקיי, אז זו העמדה. אז כאן הוא כאילו אינטרסנט לחלוטין, הוא לא אידיאליסט. מה זה אומר? שהוא לא אומר לך, יש אידיאלים ואני רוצה שהעולם ייראה ככה, אוקיי? הוא לגמרי ריאליסט טוטלי, עזוב את זה אם אתה מסכים איתו או לא, יכול להיות שאתה גם ריאליסט ואתה חושב שהוא טועה, אוקיי? אבל עזוב אם הוא צודק או טועה. בהסתכלות שלו הוא רק ריאליסט. אבל בכל הנוגע ליחס שלנו כלפי הפלסטינים, פתאום הוא אידיאליסט. אוקיי? למה? כי הוא יגיד, רגע, אבל היה נכבה, ואנחנו הורגים הרבה ילדים, ובלה בלה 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 בלה, אוקיי? דברים כאלה, ואז פה זה כזה, רגע, אתה אינטרסנט או שאתה אידיאליסט? כי אולי יבוא, נגיד, יוסיאן, וכאן יוסיאן יכול לתפוס אותו, יכול לבוא יוסיאן ולהגיד לו, מר חצרוני. יש אידיאלים. אתה, הנה טיפ, יוסיאן, אם אתה מקשיב. הוא מקשיב. יפה. אתה יכול, אתה חצרוני, אומר, תן לי רגע לסדר את המחשבות שלי, אוקיי? אני, יוסיאן, אני גם אינטרסנט. אני גם מחשב אינטרסים. כי אני מאמין שהאינטרס של ישראל זה על הבוקר של 8 באוקטובר, נכון? 50,000 מתים בעזה, נכון? משהו כזה הוא אמר. ציטוט מדויק, כן. כן, אוקיי. מה, זה לא אינטרסנט? זה כן אינטרס, זה גם אינטרסים, נכון? כי הוא אומר, אני לא אכפת לי מהאידיאל של אני הומני ואני חמוד. של חיי אדם. כן. אני עושה אינטרס, אני חצרוני. אוקיי, אנחנו אותו דבר. ההבדל בינינו זה... לא, פה לא, חצרוני לא יסכים איתך. למה? הוא לא יסכים איתך שזה לא אידיאלי, כאילו, שאין לו אידיאלי מאיזה. אתה מבין? שזה אינטרסנטי. אני מסכים איתך. הוא לא נראה לי יסכים איתך. נכון, כי הם לא מסכימים על התוצאה. על הרעיון, בדיוק. נכון. ואז יהיה פה שיח חרשים. כי אז חצרוני יגיד נכון, ואז יחרימו אותך וכל הכלל יחזקו. אוקיי, נכון. בדיוק, כל אחד יתחפר עוד יותר פנימה. נכון. אז הנה, זה תקל אפשרי. כן. אבל אני רוצה להציג רגע את מה שחצרוני העיר לי בעצמו. הוא אמר שסיכמתי את העמדות שלו די טוב, אבל היה לו חשוב שאני גם אציין משהו שאצלו מאוד מאוד חשוב, זה מה שהם קוראים הנכבה, אוקיי? שאנחנו בעצם החרמנו רכוש, רכוש, תקרא לזה החרמנו, תקרא לזה בזזנו, תקרא לזה הלאמנו, תקרא לזה מה שאתה רוצה, בסדר? כבשנו. כבשנו, אוקיי?
ועבור חצרוני, מבחינתו היה לו מאוד חשוב להגיד לי, שמבחינתו זכות הקניין היא זכות קדושה, והיא עוברת בירושה, ולכן אנחנו צריכים לכל הפחות לפצות את הפלסטינים. כן, זכות השיבה כזה, הוא קורא לזה. לא בהכרח זכות שיבה, יכול להיות, אני לא יודע, אני לא מכיר. לי הוא אמר פה, הוא אמר לי, אם אתה הולך עכשיו לפורטוגל, ואתה אומר להם, העיפו אותי מפה, מקבל דרכון, אז למה פלסטינאים לא? נכון, כן, בדיוק. הוא אומר, אנחנו רודפים להוציא דרכונים, אבל אם רק מישהו יעיז לדבר על פיצוי לפלסטינים שאנחנו העפנו מפה, אז כולם משתגעים. אז את זה היה חשוב לו להגיד, אבל אני אוסיף בנוסף לזה, שזה לא יותר מדי משנה את מה שאני אמרתי, כי זה עדיין להיות אידיאליסט לגבי הפלסטינים, כי אתה אומר, אני אידיאליסט, כן, אני אידיאליסט על זכות הקניין אצל פלסטינים, אבל כאילו, בכל הנוגע למה שקורה בישראל, אני אינטרסנט לחלוטין, אבל בכל הנוגע לסוגיה הפלסטינית, אני אידיאליסט. עשיתי פה כמובן הפשטה, כן? אתה צודק, אני מסכים, יש פה סתירה פשוט... אבל זו לא סתירה לוגית. מותר להחזיק, אתה לא סותר... לא יצרת סתירה לוגית במובן המתמטי של המילה, אם אתה מאמין גם בזה וגם בזה. למה לא? בעיניי כן. זה מה שיוסיאן הראה לי בשיחה איתי. תראה, סתירה לוגית, זה אומר שלא יכול להיות עולם שבו כל התנאים מתקיימים. זה מה שאומר סתירה לוגית. בדיוק. אוקיי? אבל כן יכול להיות עולם. כי יכול להיות עולם שאני... לא יכול להיות עולם שבו אתה לא... למה? מותר לי להגיד, אני אינטרסנט שזה נוגע לבית שלי, ואידיאליסט שזה נוגע לבחוץ. הנה, פתרתי את הסתירה. אני באמת רוצה גם לעשות את הדיבייט. אני מגייס את הסקילים גם לאט לאט. זה מצריך הרבה, כאילו, רגע, שנייה. איך מתכוננים לזה בכלל? מה שלקס עשה שם... הוא נתן להם לדבר, הוא לא התערב כמעט בכלל. ממה שאני ראיתי. ברור, כמו שצריך. כן. הוא התערב בול מה שהיה צריך, זה היה מטורף. 5 שעות, פסיכי. רגע, אז בוא בבקשה, אם אתה רוצה, יוסיאן באמת מקשיב. הוא שולח לי הודעות כל הזמן. דש יוסיאן. אגב, יוסיאן, אני שלחתי לך הודעה, אני רוצה להביא לך ספר. אני רוצה להביא לך ספר בחינם. אנחנו ניכנס לספר גם ברשותך. אפשר, אני רוצה אבל לסיים למה אני רוצה להביא ליוסיאן את הספר. אני גם רוצה לשמוע מה אתה חושב על העמדה שלו, ואם אתה רוצה לעשות אותו דבר עליו, אני אשמח לשמוע. למה אני רוצה להביא ליוסיאן את הספר, ואז אתה תבין מה אני חושב על מה שאני מבין של העמדות שלו. אני לא רוצה להגיד אלה העמדות שלו, זה מה שאני מבין. הבנתי, אוקיי. לי נראה שאליהו יוסיאן, כשהוא אומר חילוניזם, ליברליזם, אני חושב שהוא מדבר על איזושהי פרודיה של המערב. אוקיי? אני לא חושב... המערב זו מכונת המלחמה המשומנת ביותר שהייתה בהיסטוריה. אוקיי? מעולם לא היה כוח... תרבות מסוימת שהייתה כזו בלתי מנוצחת, וגם שהיא נלחמה בינה לבין עצמה, היא עדיין קראה את כל הכוחות האחרים, אוקיי? אפילו שהמערב קרא את עצמו לגזרים במלחמת העולם השנייה, וגם הראשונה במובן מסוים, על הדרך סין נקראה, והעולם הערבי היה חסר אונים לחלוטין כמעט לעשות כל דבר, נכון? וזה כשהמערב נלחם בינו לבין עצמו. כן. אוקיי? אגב, גרמניה הנאצית לא נחשבת, נכון, קנונית כחלק מהמערב, אבל אני נגיד בספר שלי מראה שהיא כן חלק מהמערב. גם הנאציזם זה מערב, אוקיי? אני מראה בצורה מאוד ברורה איך זה הגיע מהמערב. אבל כל זה אתה אומר, כי אתה בעצם אומר שהמערב שיוסיאן כל כך יורד עליו, כן. כאילו, מעצמה... הוא יורד על מה שקורה למערב בעשורים האחרונים. אני חושב שאתה מפספס משהו. בבקשה. אני שאלתי אותו באופן מפורש, תסביר לי מה, תשכנע אותי שזה לא שיטה טובה, זה לא, זה מעולה, לשם. נכון. פה זה לא שייך. נכון, אבל למה? זה מה שאני לא מצליח להבין, למה? כי במזרח התיכון... בסדר, טוב, בוא לא נלך יותר מדי רחוק בדיון התיאורטי הזה, כן? כי אתה לא באמת יכול לענות לי בשמו. אני לא? אני חושב שאני יכול. To steal man. או שאני איש קש או איש... לא, אתה מנסה לעשות סטילמן, אבל אני רוצה, אליהו יוסיאן, אני רוצה לשלוח לך ספר, בבקשה, אני חושב שאתה תאהב אותו, ואתה תוכל לרדת עליי גם, צור איתי קשר, לא קשה להגיע אליי, אני באהבה אחבר, הוא בטח... סגור. אל תדאג. נדאג. ואז אחרי שהוא יקרא את הספר, אז הוא באמת יוכל לקרוא את החילוניזם, ליברליזם לגזרים. לא, אני לא חושב, אני באמת חושב שהוא לא עושה את זה.
אין לו כוונה כזאת, בכלל. מה, לקרוא על גזרים? את החילוניזם ליברליזם. בארץ? רק בארץ, כן. אוקיי. את זה לא, הספר שלך לא... את זה הוא אולי יוכל לעשות. כן. אוקיי? זה מה שהוא רוצה לעשות. אז בבקשה. שיקרא, אוקיי. ספר קצר, לא ידרוש הרבה ספר מדהים, אני אשמח שאני אכנס אליו, אני סיימתי אותו. וואלה, סיימת אותו, איזה כיף לשמוע. שלחת לי אותו לפני 3 ימים, משהו כזה, וממש טרפתי אותו, כאילו. זה מרתק, כאילו, אבל אני רוצה שנדבר גם על יוסיאן, אז מה שאתה רוצה? יש לנו גם זמן, כאילו. אני לא כל כך רוצה לדבר על יוסיאן, שהוא לא פה. כאילו, נכון, דיברנו כבר חצרוני וזה, אבל אני לא רוצה... כן, גם עשית את הסרטון, והוא כאילו, חצרוני היה אצלי, ויוסיאן התקשר אליי, כאילו, אחי, תן לי לריב איתו. לא, עוד לפני תן לי לריב איתו, מה שהוא אומר זה פשוט בול, כאילו, מסביר... הדבר שאני נלחם בו. בול, פשוט תסביר את זה בשבילי, כאילו. כן. ואני חושב שאתה עשית לזה טובה גם, אתה עוזר להסביר, כי אתה דרך הקלה ואתה מנגיש והכל. בגלל זה מעניין אותי לשמוע תראה, זה כי אני מסביר דברים כמו שאני צריך שיסבירו לי. כן. אז זה אולי היתרון שלי. מזכיר גם אותי, שאני פה מנסה רק, כאילו, שזה יהיה מעניין בשבילי. נכון. לגמרי. כיף שזה מה שהיוטיוב מייצר. אז רגע, אז בוא נדבר בבקשה על הספר שלך. אוקיי? אלא אם כן אתה כן רוצה להיכנס ליוסיאן, אני מבין שלא. אני לא כזה רוצה להיכנס, שוב, אני לא רוצה... גם לא נערכת, לאמיר חצרוני נערכת. לא נערכתי. כן. כן. אני on the spot שם אותך, כן. אז אוקיי. אז בואו נדבר על הספר שלך בבקשה. יש נקודה ממש מעניינת שלוקחת אותנו לכיוון אחר לגמרי בשיחה. אוקיי. אבל אז א', אני אגיד שהמהלך שעשית הוא חכם בטירוף. איזה אתה מדבר? כאילו בשביל כאילו מה הסיפור שהספר מייצר, הוא כזה, כל הסיפור שלנו כאנושות בצד המחשבתי, כאילו איך המחשבה האנושית התפתחה, והובלת אותנו עד לאינטרנט למעשה, כאילו. נכון. בסוף, שזה מטורף, שאנחנו לפני איזושהי קפיצה מטורפת כנראה של צורת, כאילו מה כן, אבל אני לא הבן אדם הראשון שאומר את זה. לא, לגמרי. אבל אני כן סידרתי את האינטרנט ואת ההשלכות שלו בהקשר של ההיסטוריה של המחשבה. כלומר, מה האתגרים שאנחנו הולכים להתמודד איתם עכשיו. אז פשוט היה מרתק ממש, ובאמת... תודה רבה, אני שמח. ממש, לא, כי כאילו מנגיש. אתה מבין, זו המטרה. כן, יש את קיצור תולדות האנושות, איך אתה עם ההשוואה לזה, אני כאילו... תראה, צריך להגיד את האמת, קיצור תולדות האנושות זה ספר, יובל נוח הררי כמובן, בעצם כל ניסיון לתאר תולדות אנושות של משהו, לא משנה של מה, חייב איכשהו להיות דומה לקיצור תולדות האנושות. אוקיי. זה כמו שברגע שתומאס הובס כתב את לוויתן, אם אתה מכיר איזשהו פילוסוף, והוא מוזכר בספר שלי, פילוסוף מדיני חשוב, אוקיי? ברגע שתומאס הובס כתב את המדינה, אז לוק ורוסו, שזה פילוסופים מדיניים אחריו, הם חייבים איכשהו להתייחס, או גם אם הם לא יגידו את השם שלו, הם חייבים איכשהו לספר סיפור שהוא אלטרנטיבה לסיפור של הובס. כן. אוקיי, אז להגיד... אתה לא הרגשתי שעשית אלטרנטיבה לנוח הררי. זה לא אלטרנטיבה, זה לבוא לאותה בעיה מכיוון אחר. נכון. כן. זה בהשוואה, רק בהקשר הזה, כן. אז כן. אז יש אותו שזה לעומק והכל, אצלך כאילו אתה לקחת את הכיוון של גיבורים שלנו. אז אני רוצה להכניס אותך לגיבור הראשון, שהוא הכי, כאילו... האידיאל? האידיאל. והסיפור על קין והבל, שפשוט מרתק, שכאילו... אני הבאתי, יוכי ברנדס, אמרתי לה פה את הסיפור הזה, והיא אמרה לי שכאילו היהדות לא מסכימה עם זה. אז מעניין אותי אם... רגע, מה אמרת לה? לא בדיוק את זה, זה היה מזמן, כאילו, אני פשוט את אותו סיפור של קין והבל, אני מרגיש... אבל תסביר לי על מה אתה מדבר וגם לצופים, שאני אבין איך אתה מבין את זה, ואז אני יודע להתייחס. אוקיי, אז דבר ראשון, קין והבל הם האנשים הראשונים בהיסטוריה, כל מה שאני אומר עכשיו זה ג'ורדן פיטרסון נוכח במילותיי. בבקשה. אז הם האנשים הראשונים בהיסטוריה, כי עד אז לא היה אנשים. לא היה אנשים שלא נבראו. שלא נבראו, כאילו בני אדם, שנולד, אני נולד, ומתוך... נכון. אז כאילו זה כאילו קין והבל הם הראשונים, ואז באיזה שאלוהים בעונש נפילה מגן עדן אומר להם, אתם נגזר עליכם לעבוד, ולעבוד בשפה שלה זה להקריב קורבנות, וקורבנות של אחד עולים בעין יפה של אלוהים, ושני לא. ואז זה שזה לא עולה לו ככה, בז לו, ובמקום להתפאר באידיאל שנוצר לו שהוא אח שלו, הוא הולך ורוצח את האידיאל של עצמו. כן, אוקיי. אז כשאני סיפרתי את זה, אני לקחתי את זה פחות לכיוון של קורבן, נכון? אוקיי, נכון, לא אמרת את המילה קורבן. נכון, ג'ורדן פיטרסון מתעסק המון בקורבן, ולהקריב בכללי. נכון. אבל אני אמרתי שבעצם... אני רק אגיד לך את הסיום של המהלך שלו. סליחה. שהוא אומר שאחרי זה כאילו שואלים אותו מה המאבק שלך בחיים,
המאבק שלו בחיים הוא קיין מנטליטי. הוא אומר שרוסיה... The spirit of Cain, הוא אומר. The spirit of Cain. כן, הוא אמר The spirit of Cain. אז זה מה שהרגשתי, שכאילו אתה מדבר על אותו השחטת אידיאל, זה הדבר הכי נמוך שאפשר להגיע. נכון, וזה גם האתגר, שאני מגיע לסוף הספר עם ניטשה, כן, אז זה. כן, אתה עובר, צריך להגיד את זה, אתה עובר בעצם על אנשים, דמויות משמעותיות שהם גיבורי מחשבה שכאלו, ואיך כל אחד מהם הוביל לדבר הבא החשוב שקרה באנושות, בדגש על המערב, כן. שהוא בעצם התרבות הכי חשובה והכי חזקה שאי פעם נבנתה by far, וכל תרבות אחרת כנראה תיקח מהמערב משהו כדי להיות חזקה. כן. אז או שהיא תחריב את הכל, שזה גם אפשרות. שזה טענה שאתה רוצה להביא ליוסיאן. כן. המערב. זה מה שאני אומר, שאתה, מה שנקרא, שופך את התינוק עם האמבטיה. כן. אוקיי? אתה רוצה לקחת את הדברים הטובים, ואין דרך טובה לדעת על מה אתה מוותר בלי שוויתרת על משהו מהותי. כן. אוקיי? יכול להיות שאתה מוותר על דברים שאתה לא יודע מה יהיה המחיר שאתה מוותר עליהם, וזו שמרנות ליברלית קלאסית, אגב. איך אתה יודע שאתה לא מוותר על משהו מהותי? המחשבה המערבית, אוקיי? התרבות המערבית היא מורכבת מכל מיני דברים קטנים, ואתה שולף, יש איזשהו סיפור משל שנקרא הגדר של צ'סטרטון, אוקיי? והסיפור הוא כזה. אדם הולך לו באחו ורואה גדר, אוקיי? הוא לא יודע למה הגדר הזו משמשת. אבל היא תקועה לו באמצע, נגיד שזה שטח שהוא קנה. היא תקועה לו באמצע השטח. האם הוא מפרק אותו או משאיר אותה? והתשובה היא שעד שאתה לא יכול להסביר טוב מאוד בשביל מה הגדר הזו, ולבנות סטילמן, אוקיי? לתת את הטיעון הכי טוב שאתה יכול בדיוק למה הגדר הזו פה. אולי כי יש שיטפונות והיא מגנה מהשיטפונות, אולי יש זאבים שבאים בלילה, אוקיי? עד שאתה לא יודע בדיוק למה הגדר הזו פה, אתה לא יכול לפרק אותה. כן. אוקיי? שזה המערכת יחסים שלנו עם המערב. בדיוק. אני לא רוצה שנגיד חילוניזם, ליברליזם, סושי, אוקיי? ואז עם כל זה, אז נפרק דברים שאוי ואבוי לנו שפירקנו אותם עכשיו, בגלל יש סיבה טובה מאוד שהדברים האלה שם. כן. אוקיי? והבעיה בחברה האנושית זה שהיא כל כך מורכבת, שכל דבר, כל בלוק שאתה מזיז, מיד המון דברים משתנים. כן. נכון? אז זה נאמר הקייס שלי. וזו הסיבה שאני רוצה לשלוח ליוסיאן את הספר. כן, אז סגרנו גם את זה. למרות שכן יש לי תשובה להגיד לזה, אפשר לחזור גם לקיין, The Spirit of Cain. בבקשה. אז אוקיי, אז גם אני אגיד את המילה אחת שיש לי על הטענה של מה שאתה אומר עם יוסיאן והכל. השאלה שלי, אני עמדתי פה לחצרוני, ואני מרגיש שהוא לא הצליח לענות לי, למרות שבתגובות שחטו אותי, אז אני כאילו, אני החכמתי מהסיפור, אבל אני חשבתי בזמנו שהוא לא עונה לי על משהו, שזה למה פה? אחלה, אבל למה פה? תראה, מה זה עם? מה זה קבוצה? למה קיימת קבוצה שנקראת יהודים במשך אלפי שנים? למה? כי יש סיפור משותף, אוקיי? מיתוס משותף, מה שנקרא. כשאני אומר מיתוס, אני לא בהכרח מתכוון שזה לא אמיתי, כן? מיתוס במובן של סיפור מאחד. כן. נכון? אתה יכול להיות סטייל קיצור תולדות האנושות ולהגיד הכל דמיוני, ובמובן מסוים זה נכון, כי אם מחר בבוקר אני אלחץ על כפתור ואני, נגיד, עשור לפני שקמה המדינה, לחצתי על כפתור ומחקתי לכל היהודים בעולם את הסיפור מהראש, אוקיי? אז נכון, יכול להיות שאוגנדה, נכון? או מקום אחר, מדגסקר, כן. בסדר? אבל זה מה שעושה אותנו יהודים, הסיפור. אוקיי? וזה לא משנה, זה לא טיעון דתי, כן? אני לא מביא טיעון דתי, אוקיי? גם לא טיעון של כאילו, למה פה, אם יש כל כך הרבה סכנות? כאילו, לא חכם פה. זה היה המקום היחיד. מה זאת אומרת? אנשים, לא היה להם לאן לברוח. יהודים נטבחו באירופה, ארצות הברית סגרה את שעריה, אוקיי? בריטניה, לא היה אפשר להגר לבריטניה, והיה ספר לבן, אפשר היה אפילו להגר, הסיכוי היחידי שלך היה לנסות איכשהו, מה שנקרא, להתפלח לכאן. כן. בסדר? רדפו אותך, מה אתה, לאן, אין לך לאן לברוח. אז הפלסטינאים היום יכולים לבוא ולהגיד, טקסס
למה לא נתתם להם את טקסס? למה את הפלסטינים? אבל לא נתנו ליהודים להיכנס לארצות הברית. מתי שנתנו ליהודים להיכנס לארצות הברית, אז יהודים נכנסו לארצות הברית. היו עליות עצומות של יהודים לארצות הברית, מרוסיה. יש המוני כן, יהודים זה נופל בצורת הסתכלות שנתנו, שפה זה בחסות בובה. אוקיי. אבל זה בדיוק מראה שזה לא בחסות בובה, כי לא היה לנו לאן לברוח. כן, כן, צודק. אוקיי, והערבים הפלסטינים גם לא נתנו לנו להיכנס, הם פתחו במרד מול הרשויות הבריטיות. כן. נכון? כדי שלא ניכנס. מה אנחנו אמורים לעשות? אנחנו נלחמנו על חיינו. ועוד נקודה של למה פה, שהיא שכאילו, אם חצוני... אגב, אני רוצה להוסיף עוד משהו, אוקיי? אני בכוונה לא נותן טיעונים דתיים. ברור לי. אוקיי? זה לא חזק בעיניי גם. לא, זה לא חשוב שבעיניך. אני חושב שבכללי, כשאנחנו מקיימים דיון על הנושא הזה, אנחנו חייבים להיות, גם אם אנחנו דתיים, אנחנו חייבים להיות מסוגלים להעמיד טיעונים שאינם דתיים. בדיוק. אוקיי? כי אם אתה... אתה כן מאמין בטיעון הדתי? אני לא יודע במה אני מאמין. אבל אני חושב שזה, שוב, זה לא משנה, אתה לא חי בוואקום. אתה לא יכול להצדיק את עצמך עם טיעון דתי. בעצם אוקיי, מה הבעיה שלי עם טיעון דתי? אני אנסח את זה אחרת. כשאתה נותן את הטיעון הדתי, אתה בעצם מדבר רק לעצמך. אתה לא מדבר לערבים ואתה לא מדבר לעולם. נכון? אתה מדבר רק לעצמך. פייגלין ניתן אחרת. צודק. אבל אני אטען שהוא עדיין, שאתה עדיין מדבר לעצמך. אתה מפספס, אתה, כי הוא. כן, אתה עדיין מדבר לעצמך. כן. אבל גם אתה אמרת בסרטון הפלסטיני, אולי כאילו כבלפור, כל הרעיון שם היה גם רעיון של אור לגויים שהם רצו לשים בציון, או שלא... שוב. יכול להיות שלא נגעת בזה ואני מבלבל, אבל זה טיעון שפייגלין אמר לי את זה פה, שכאילו, אומות המערב אמרו שהיהודים צריכים לחזור זה גם מה שבני מוריס אומר. גם בני מוריס אומר. נכון. זה הטיעון הדתי, כאילו, החזק. זה טיעון של... תראה, זה לא בהכרח אבל טיעון דתי, כן? זה טיעון של... לא, שיש אלוהים בעולם והיהודים מעידים עליו. לא, אוקיי, זה הטיעון האוונגליסטי. אוקיי? אבל, כן, יש הרבה, יש מלא דרכים לגשת לזה. בסדר, זה הטיעון האוונגליסטי. מה שנגיד בני מוריס טוען שבלפור עשה... כן, זה משהו אחר, זה מדיניות. אוקיי? זה שבלפור אמר, אנחנו במערב חייבים המון ליהודים. אני מקווה גם שמהספר שלי זה גם ברור. כן. אוקיי? אנחנו מהמערב חייבים המון ליהודים, ואנחנו רדפנו אותם. בואו ניתן להם את הטובה הקטנה הזאת, ניתן להם לחזור לארץ אבותיהם. הבנתי, זה לא הטענה של פייגלין. הוא אומר שאנחנו שמו אותם... כי היהודים מעידים על קיומו של אלוהים בעולם, והם צריכים להיות במקום הקדוש. אז זה טיעון אוונגליסטי, זה טיעון של הנוצרים שמאמינים שהיהודים צריכים להיות. האוונגליסטי נוצרי, נכון. אוקיי? האוונגליסטי הנוצרי, כן, התנועה הנוצרית. בארצות הברית בעיקר היא חזקה, בעיקר בדרום. הבנתי, אתה אומר זה טיעון כזה, יכול להיות. זה משהו אחר. אוקיי. אז אתה יודע... אני, האהבה שלי זה סיפורים, בגלל זה אני מכיר את הסיפורים מזוויות שונות. נכון. אוקיי? אני אוהב לספר סיפורים, לשמוע סיפורים. אתה מספר סיפורים, זה מה שאתה עושה. כן, אני אוהב לספר, אני אוהב לשמוע, אני אוהב... אני אשמח להחזיר אותנו לרגע ל-The Spirit of Cain, ברשותך מהספר, האידאל. עזבנו אותו. בבקשה. הנה, בבקשה, נכון בדיוק. היה לי ממש כיף לשמוע שאתה חושב ככה בכלל, ושזה האידאל הראשון. תן לי רגע לנסח את הטיעון הזה, אוקיי? לגמרי, אני אשמח, כן. אז הטיעון שלי היה שהגיבור הראשון בעצם בהיסטוריה האנושית, הכוח הפועל, שאפשר להגדיר אותו במלא דרכים, כן, אבל לא ניכנס לזה, הוא האידיאל. למה? כי בני אדם זה בעל חיים שהוא יכול לדבר, הוא יכול להשתמש בכלים, ויש מלא דרכים להסביר למה אנחנו מין כל כך מיוחד ומוצלח. אוקיי? שוב, אני לא נכנס לטיעונים דתיים. אז יש לך מלא דרכים להציג את זה. אבל זה שאתה יכול לעשות את הדברים האלה, זה לא אומר שיש לך סיבה לעשות את הדברים האלה. כי אם אני יכול להשתמש בכלים, אז אני אבנה ספה, ואני אבנה טלוויזיה, ואני אראה טלוויזיה כל היום ושחק בסוני. אוקיי? אבל יש איזשהו כוח, האידיאל, אני קראתי לו בספר, אפשר לקרוא לו במלא דרכים, אבל אני קראתי לו האידיאל, שהוא הכוח שבעצם מניע אותך לעשות פעולות, אותנו, לעשות פעולות, שהמטרה הסופית שלהם היא לא בהכרח זה שיהיה לי נעים כרגע. כן.
אוקיי? וזה האידיאל. שזה עזר לנו לייצר את המחשבה המורכבת אחר כך. זה עזר לנו לעשות כל דבר שהוא לא לאכול ולהתרבות ולעשות נעים. להיות קופים. כן, אוקיי? כי אחר פשוט היית קוף שיכול להשתמש בכלים. כן. אולי יש כאלה שיטענו עדיין שאתה קוף שיכול להשתמש בכלים, אבל... כן. אני אביא, אוקיי, ציטוט מפורסם וחשוב שלא השתמשתי בו בספר, אבל יש ציטוט של אריסטו. יש לו ספר שנקרא... הוא גיבור נוסף בספר. נכון. יש לאריסטו ספר, שלא בדיוק הוא כתב אותו, אבל לא ניכנס לזה, יש לו ספר שנקרא האתיקה הניקומחית, אוקיי? זה ספר האתיקה המפורסם של אריסטו. והמשפט הראשון בספר הזה, אני לא בטוח שאני אצליח לצטט אותו במדויק, אבל אני אגיד אותו בערך, אוקיי? המשפט הראשון אומר, כל פעולה, כל אומנות, כל מיומנות טכנית, כל דבר שבני האדם עושים, מכוון לאיזשהו טוב, אוקיי? ולכן אני מגדיר טוב, המילה טוב, אני מגדיר אותה בתור הדבר שאליו הכל שואף. כל הפעולות שואפות. אוקיי, עכשיו, בעולם של אריסטו, אתה בתור מי שקרא את הספר הזה, אתה יודע גם שאצל אריסטו למילה שואף יש משמעות אחרת, נכון? זה לא כמו שאנחנו מגדירים שואף, אבל את זה נשאיר למי שקרא. אבל... מובן מדעי, מדיד. כן, בדיוק, מובן מדיד מדעי, אבל הכוונה היא שאני חושב שאין משפט שנכתב אי פעם, שנותן לך בומבה יותר חזקה מלהבין, כל דבר שאני עושה, יש לי איזשהו אידיאל. כן. ואני יכול להיות חצרוני עד מחר, שמחשב אינטרסים, אבל עצם זה שאני חישבתי את האינטרסים שלי וחישבתי את האינטרס הכלכלי, זה אומר שיש לי אידיאל, ולפי האידיאל שלי, אני רוצה שיהיה לי כסף. כן. זה גם אומר את זה, וזה גם מעיד על זה שאתה כאילו, לא רק אגואיסט, כאילו, חושב, יש לך איזה, יש אנשים שלוקחים את זה לקצה, והם בוחרים רע כל הזמן, כאילו. אתה מבין? אבל הם בוחרים רק כי הם חושבים שיש בזה איזשהו טוב. הנאצים שמו... לאו דווקא. שור, אוקיי. לא, זה רק, זה מעניין. זה הספיריט אוף קיין שאתה מדבר עליו. בדיוק. יפה. אוקיי, יפה. אז אני אקח את זה עוד צעד. כן. האידיאל החיסרון בו, הוא שהוא מפלה. כן. אוקיי? כי אם אני בעצם הסכמתי על כך שיש אידיאל ושיש דבר כזה טוב, בכלל, אוקיי? אני עכשיו אומר, יש דבר כזה טוב. זה אומר שאני עכשיו ראיתי לנכון להגיע לפודקאסט הזה. זה לא הכי נעים לי, זה שרף לי את האחר צהריים, נכון? אבל הגעתי, נכון? בסדר? אז אני רוצה לשרת איזשהו טוב, ולכן אני בא. יכול להיות שזה גם טוב מוסרי, אולי אני רוצה שישמעו אותי, אולי אני רוצה... אוקיי? לא, אולי טוב, יש טוב בעולם וצריך לעשות אותו. זה מה שאלתי שאריסטו. כן, לא, זה... כן. אוקיי. כל פעולה, כן, יש טוב גם בעיני אריסטו, אבל בעיני אריסטו, הטוב זה שאתה תפעל טוב. זה שאתה תפתח אופי טוב, זה מה שאריסטו היה אומר. אוקיי. אצל אריסטו זה מה שנקרא אתיקה של מעלות טובות. אם אתה תפתח את המעלות הטובות של עצמך, זה הטוב. בדיוק, virtue ethics, זה נקרא. אז עצם זה שאני הגעתי לפה, זה אומר שבחרתי בדבר הזה. אבל האידיאל הפלה, אתה יודע, הוא הפלה נגד דברים אחרים, כי אני גם יכולתי לעבור פה ליד איזה מעדניה ברחוב, ולהגיד, וואי, יש פה פיצה שנראית לי טובה, בא לי פיצה, אני הולך לאחר לדניאל דושי, כי בא לי עכשיו פיצה, אוקיי, נכון, אני יכולתי לעשות את זה. למה לא עשיתי את זה? כי האידיאל הזה של להיות פה, הפלה נגד האידיאל שיהיה לי נעים הפיצה, כי זה היה פשוט נראה לי יותר טוב. באותו אופן, אם שנינו עכשיו נצייר ציור, ואתה מצייר יותר טוב ממני, אוקיי? האידיאל של הציור הטוב מפלה נגדי. יופי זה דבר מפלה. יופי זה דבר מפלה, חוכמה זה דבר מפלה. כן. ריקוד זה דבר מפלה, יכולת ריקוד, אני יכול שאתה רוקד יותר טוב ממני, ואתה אפילו לא יודע להסביר מה זה אומר לרקוד טוב. כן. אתה לא יודע, לזוז יותר בדיוק, אתה לא יודע, אבל האידיאל הוא מפלה, נכון? בדיוק. ויש אנשים, כמו קין, שלא יכולים להתמודד עם זה שהאידיאל מפלה. בדיוק. עכשיו, הדור השני של בני האדם, לפי סיפורי התנ"ך, עזבו אם זה קרה או לא קרה. מה שחשוב זה להבין שזה המסמך המכונן של התרבות המערבית, אוקיי? לא רק של היהדות. הדור השני של בני האדם לא הצליח להכיל את זה שהאידיאל מפלה, כי האידיאל של הקורבן הטוב הפלה לטובת הבל. וקין לא הצליח לעמוד בזה והוא רצח את הבל. יש בינינו אנשים כאלה עד היום. בדיוק. הם לא מצליחים לעשות הם לא מצליחים להתמודד עם, נקרא לזה, חוקי המשחק, ואז מה הם אומרים? המשחק לא טוב, אין בכלל דבר כזה טוב,
נכון? הכל מושחת. הדור הראשון של בני האדם, מה עשה עם האידיאל? גילה אותו. נכון? כי מה קרה? עץ הדעת, מה השם המלא של עץ הדעת? המבדיל בין טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע. כן. אוקיי? אז הדור הראשון של בני האדם גילה את האידיאל. הסיפור הראשון שקורה בסיפורי התנ"ך זה שבני האדם גילו את הטוב. כן. אוקיי? והסיפור השני זה שהם לא הצליחו לעמוד בזה שיש דבר כזה טוב. אוקיי? אז הידרדרנו מהר. אוקיי? אבל עכשיו, אם זה קרה או לא קרה, שוב, זה לא משנה. מה שחשוב להבין זה שזה, על זה כל התרבות שלנו בנויה. כן. על זה שיש דבר כזה טוב, וכשאנחנו לא מצליחים להתמודד עם זה שיש דבר כזה טוב, אוי ואבוי לנו. מה שאנחנו עושים. מבין. זו ההשלמה, רצית לדבר על הגיבור הראשון, על האידיאל. כן, מדהים. אז אני רק אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שזה הבסיס לכל הרוע בעולם ברמה קיצונית. The spirit of Cain זה גם הקול שהניע את התנועה הקומוניסטית לצורך העניין. כי הוא אומר, יש את אתה יודע, המניפסט הקומוניסטי של קרל מרקס. הוא אומר שבעצם אנחנו נשלטים על ידי קבוצה אינטרסנטית בעלת הון, ואנחנו תפקידנו להפיל אותה. שזה גם בדיוק מה שהיטלר עשה עם היחסות הבינלאומית. בדיוק. יש לנו, אנחנו מופלים לרעה, בואו נצא נגד זה. אבל גם את זה הספר שלי מתאר את התהליך הזה, כי הדבר הזה מתאפשר רק ברגע שמה קורה, שמי מת? מי? האל. ניטשה. כן, לא, תראה, מרקס היה לפני ניטשה, כן? אבל ניטשה הצביע על התהליך. כן. אני בעצם בספר מתאר איך הדת הולידה את הסיביליזציה במובן מסוים, כמו שאנחנו מכירים אותה. נכון? הסיביליזציה המשיכה לתחזק את הדת, שהדת בחזרה הולידה גם את המדע. הדת הולידה את המדע, לא היה לך מדע בלי דת. חד משמעית, אנשים דתיים יצרו אותה. לא רק זה שאנשים דתיים יצרו אותה. אותו, נכון. הפרויקט המדעי הוא פרויקט דתי במקור. גילוי הבריאה. נכון. כן. אוקיי? למה האינטלקט הוא קדוש? זה תומאס אקווינס בעברית, יותר נכון, אם אתה זוכר גם מאז, נכון? למה בכלל נכון לחשוב, ולמה האינטלקט הוא קדוש? שעוד משהו שמרתק זה גם הקטע על דקארט, שהוא בעצם הראשון שחיבר מדידה לכדי גילוי הבריאה, למעשה. כן, עם המכונה? כן. עם המכונה, כן, נכון, ואז ניוטון מוכיח את זה. בסדר, אני לא רוצה לזרוק יותר מדי שמות כדי לא לבלבל את שלא להרוס להם את כל הספר. לא רק להרוס, לא רוצה לבלבל את המאזינים. כן, אוקיי. אבל... רגע, אז אני רוצה לתת את הטיעון הפלסטיני. יאללה, בבקשה. אלא אם כן, זה אנחנו, כן. תרביץ. אני חושב שקין והבל זה פשוט בחירה שיש לך כל יום. אתה יכול לבחור להיות קין כמו the spirit of Hercules, the choice of Hercules. הוא צריך לבחור כל יום, הוא פוגש איזה מישהי, the goddess of virtue ו-the goddess of כזה דברים פשוטים. משהו סטואי כזה. הנאות, לא, הפוך, כאילו. virtue זה הסטואי, והוא פוגש מישהי שהיא הפוך לגמרי. נכון. כן. ובמי אתה אמור לבחור? במי אתה בוחר, ולהרקולס, כאילו, כל רגע אתה מתמודד עם הבחירה של הרקולס. הוא בוחר, המטרה היא more often than not. כן, יפה. סבבה, אז לא משנה. אז בכל מקרה, אני חושב שזה אותו דבר כמו קין והבל. קין והבל הם שתי דמויות שאתה יכול לבחור בהם כל הזמן. הם שתיהם בתוכנו, וזה או ללכת בעד האידיאל שלך, או ללכת לגדול ולהשחית אותו, כאילו. זאת אומרת שכשאתה לוקח לקצה את תלמיד בבית ספר שלוקח נשק ונכנס למקום בקולורדו. זה בול רוחו של קיין, מישהו שבוגד באידיאל ואומר, לא רק שאני בוגד באידיאל, אני גם הולך לשרוף את האידיאל. כן, אם אתה קורא מה שהם כותבים, אתה לא חושב שזה, אני חושב שזה... אני אגיד לך למה אני חושב שזה לא הנרטיב הפלסטיני. אוקיי. אני חושב שהאסלאם, התקשרנו קצת, מתקשרים חזרה ליוסיאן. כן. הכל... הוא מספיק שונה מהמערב, כדי שבנושא הזה לא תהיה לך שפה משותפת איתו, אוקיי? כי האסלאמיסטים הם ברי המזל שקיבלו בעצם את המסר של הנביא האחרון והסופי של בורא הקוסמוס, כן. אוקיי? אז הם יודעים מה האידיאל.
אבל ראית את הסרטון של ביל מאייר שהוא עושה כזה יורד עליהם? אולי לא, נראה לי שלא. יורד על הפלסטינים, הוא אומר להם כאילו... תתגברו כזה? grow up כזה, כן. הפסדתם, הכל טוב, בואו תבנו מחדש משהו יותר טוב, ותפסיקו לרצות את העבר, גם כאילו אינדיאנים עכשיו יכולים לבוא ולרצות את טקסס, כאילו, זה לא אומר שאנחנו ניתן להם. אבל אני לא רואה איך זה מתקשר. לרצות, כאילו, אתה מבין? הם פשוט לא מוכנים לקבל את זה שהעולם היה מכוון נגדם לרגע. אתם קורבן, אתם כאילו, אתם זה לא... אלוהים לא נתן, אלוהים בחר במישהו אחר כרגע. זה הכל מעורבב, זה הכל מעורבב הלאומיות הזו והאסלאמיזם, אוקיי? זה רעיונות מעורבבים כאלה. תחשוב שאתה... וזה אפילו לא רק אמונה דתית, זה גם הרגש הדתי, אוקיי? לא בהכרח אמונה. האסלאם מושפל. כן. מושפל, אוקיי? המונח הוא כניעה, אסלאם. אסלאם זה כניעה. כן, אבל אתה אמור להיכנע לאלוהים, לא לאימפריאליזם המערבי, כמו שהם קוראים לזה. כן, נכון. אוקיי? האסלאם מושפל, החליפות בוטלה, והתפרקה ובוטלה. כן. נכבשו מהם שטחים, הותקנו קולוניאליסטים ציונים במקומם. האידיאל הכי גדול מבחינתם זה לבטל את הדבר הזה, זה לא שהם כופרים בזה שיש דבר כזה טוב. אני לא בטוח שאתה צודק. אולי אני לא. כי כאילו, אתה קראת את המניפסטים של כזה, איך קוראים לסקול שוטרס המפורסמים? כן, קולומביין, אתה מדבר. קולומביין. הם רשמו שם לחלוטין, שכאילו, הם למעשה נדחו על ידי החברה, נכון. למשך שנים, והם פשוט רוצים לנקום. כאילו, וכולכם תמותו. יפה, אז הם שורפים את האידיאל. אבל השהיד, הוא לא שורף את האידיאל, הוא הולך לגן עדן. כן. אוקיי? זה ההבדל. הוא יודע מה האידיאל, בורא הקוסמוס לצידו. הבנתי מה העניין. אני חושב שזה לא הפלסטינאים החמאסניקים שנכנסים, זה הפלסטינאים עם השיער הסגול, הפרו-פלסטין. יפה, כן, בדיוק. כן. יפה, בדיוק. זה מות האל. כן. זה בן אדם שהוא לא יודע מה האידיאל. נכון, זה גם מה שאני מזהיר מפניו בספר. כן. בגלל זה ראיתי את החיבור לג'ורדן. כן, וזה אני חושב שזה במובן מסוים הטקסטבוק אקזמפל של מה הבעיה בחילוני ליברל, כן? בדיוק. אבל זה פרודיה של חילוני ליברל. כן. אוקיי? מה שארץ נהדרת עשו עם הזה, ראית את זה? לא. הם עשו כזה סרטון מדהים, שהם עומדים שני כאילו מוחים מהמחאה של סטודנטים בכזה הרווארד. אתה מבין, אבל אנחנו חשבנו שזה פרודיה, ואז... לא, הם עשו זה אחרי. טוב, לא אנחנו חשבנו, יש הרבה כאלה שלא חשבו שזה פרודיה, אבל אז ראינו אתה רואה נגיד את השימוע של מה שהיה עם הרווארד וכל האלה. גיי. ואז אתה אומר, כן, קלאודין גיי, ואז אתה אומר, אני לא חשבתי שזה המצב. כן. אוקיי? אולי יהיו כאלה שיגידו שהם כן חשבו שזה המצב, אבל הרוב המוחלט של האנשים, אתה יודע, יהודים נגיד שגרים בארצות הברית, הם לא חשבו בחיים שלהם על אנטישמיות, יש מכתב מפורסם שג'ורג' וושינגטון, הנשיא הראשון של ארצות הברית, כתב לקהילה היהודית כלשהי ששלחה לו מכתב. למה? כי קהילות יהודיות שהיו גרות במדינות שונות, ידעו שכל פעם שעולה מלך חדש לשלטון, צריך לכתוב לו מכתב שפחות או יותר אומר, איזה גבר אתה, אני מת עליך, אנחנו מתים עליך, רק שתדע שאנחנו נאמנים, כן, כי אחרת... תשחט אותנו. כן, אחרת אתה תשחט אותנו, אז תדע, אנחנו נאמנים, אנחנו מתים עליך, איזה טוב לנו לנשק את הקרקע שאתה המלך שלנו. כן. אז הם כתבו לג'ורג' וושינגטון, והוא ענה להם משהו בסגנון של, אני לא רוצה לשמוע מכם יותר דבר כזה. כן. כי אני לא צריך, אנחנו משהו שונה מהמלוכות האירופאיות, נכון? אז זה הליברליזם האמריקאי. זה אחד מהדברים הראשונים בחוקה, שהם כאילו מדינה בחסות האל, גאדס משהו. נכון, אבל זה גם אומר, אתה אמריקאי לכל דבר, זה מה שבעצם זה אומר ליהודי. נכון? כי שאתה חיית תחת החליפות, או האימפריה הרוסית, או בכל מקום, אתה היית יהודי. נכון? היית יהודי, אתה לא, אתה שונה, אתה לא שייך. אבל שם הוא אומר לך, אתה שייך, נכון? אתה אמריקאי.
כן, ואז אחרי כל כך הרבה שנים, פתאום היהודים אומרים, רגע, מה קורה פה סביבנו? כן. אומרים, אז כן זוכרים לי בעצם שאני יהודי. זה כן משנה בעצם לאנשים שאני יהודי. אני חשבתי שזה לא משנה. לגמרי. אוקיי? אז כן. זה מה שקורה שם. כן. זו הכאפה של יהדות ארצות הברית, שאני מקווה שהיחס שלנו כלפיהם ישתפר, ושהיחס שלהם כלפינו ישתפר. כן. כי פתאום אתה מגלה שאנחנו צריכים אלו את אלו. כן. במובן מסוים. אתה צריך מישהו שם שייתן לך את הקונטרה, אתה צריך את הלובי הישראלי, עד כמה שבחוגים האנטישמיים אוהבים לרדת עליו, ולייחס לו המון כוח, אבל הם גם צריכים אותנו, כי אנחנו הגרנטי שלהם לזה שאם דברים ישתבשו גם שם, אז הם יכולים לבוא לפה. אחי היה בארצות הברית לאיזושהי פגישה של עסקים. הוא שולח לי בוואטסאפ וידאו של פרו-פלסטינים מחוץ לחלון עם דגלים וצועקים וזה, הוא לא יודע מה הם עשו שם. אוקיי? אבל זה להיות יהודי ולראות את הדברים האלה, אתה מפחד. כן. ובצדק לדעתי. כי יש לך זיכרון היסטורי, בוא נגיד את זה ככה, יחסית מפותח. אתה יודע לאן הדברים האלה יכולים ללכת. והמקום הכי מתורבת בעולם כבר הסתובב עליך והכניס אותך לתנורים. כן. בעבר. והאנשים שחיו בגרמניה הנאצית, הם אותם אנשים שחיים היום, אנחנו אותם אנשים. נכון? אנחנו לא עם רעיונות אחרים. כן, אבל אנחנו אותם אנשים. כן. ואנשים יכולים לשכוח כל מיני דברים. כן. זה נעים לשכוח. אתה טוב, אני לא כמו, אני נאצי, טוב. שונה לגמרי, אני רוצה צדק. בהתחבר לדבר הראשון שאתה אמרת עם הכאב, שנושא את התקופה הזאת, שאם נשחרר אותו, אנחנו נפסיד את כל הלמידה שהוא נותן לנו. אנחנו צריכים לזכור טוב טוב את הכאב הזה, וכמו שאמרתי, אני חושב שבחמאס יהיו מספיק טיפשים פלוס אכזריים בשביל לתת לנו לחלוב את הכאב הזה עד הסוף. כן. אולי הסיבה לשחרר היא לשחרר את הכאב. אנשים רוצים להפסיק את הכאב. ואז שוכחים. הם לא ישחררו את כל החטופים בחיים. הם לא עשו את זה. אין להם... טוב, אני לא חושב שאני צריך להרחיב. לא, ברור. ושוב, אני אומר את זה בתור מישהו שמכיר חטופים. ברור, ברור. אבל... נשים חטופות אפילו. נורא. כן. איבדתי כמה לילות. כן? כמה וכמה. בעיקר בימים הראשונים, אבל... נראה לי שכן כולם. אפשר להזדהות. באיזשהו מקום אתה מכיר, אולי אתה ממש מקרוב, נשמע נורא. כן, נכון. ובנימה אופטימית זאת, אנחנו הגענו די לקצה. האמת שעבר מהר. עבר מהר, היה מרתק. אתה פנטסטי. אתה פנטסטי. וואי, לא, ממש, איזה מכונת ירייה של מידע וערך. אני מבין לגמרי למה הדברים שאתה עושה מצליחים, כאילו. תודה רבה. אז טוב, ממש תודה, כאילו, ממש תודה שהיית. תודה שהזמנת אותי, ושמחתי מאוד להיות פה, ויודע, אולי בעתיד אנחנו נדבר כאן שוב. באהבה גדולה. יאללה, תודה רבה למי שהאזין.